שלג, שלג, תרדוף. בוקר טוב, ישראל. בוקר טוב, עם ישראל היקר. תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20. אצלנו פחות קר מאשר במקומות אחרים בארץ, כי אנחנו מאולפן בקריית אתא. זה רק 8 מעלות, ארז צדוק. בוקר טוב לך. בוקר אור, בועז. אני הגעתי מ6 מעלות ל8 מעלות, אז חם פה ויש קפה טוב. כן, נספר להם שבדקנו בסירי כמה מעלות יש בכל מקום. בדיוק. אז בירושלים עכשיו 3 מעלות. תל אביב גם כן 8, כמו בקריית אתא, ובקצרין 6. איי, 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 איזה קר, איזה קר, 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 איזה יום קר. אבל זה כיף, כיף מדי פעם ככה להתעסק בדברים האלה, במקום, אתה יודע, קורונה, וחיסונים, וביידן, שמיידן, כל הזה, קצת, אתה יודע, קצת טבע. בורא העולם, מה שהביא לנו כאן. לגמרי. אז בוא נראה רגע, אתה יודע, ככה זה היה נראה, פתיחת הצירים ברמת הגולן, בואו תראו. איך זה היה נראה ככה הבוקר, ועוד מעט ככה עובדים לנו ברקע כבר על השלג הראשון בהר מירון. אז הנה מה שהיה ברמת הגולן. יש לנו, חברים? אתה יודע, תאמין לי, מהלילה. איזה צבעים יפים. תענוג, פשוט תענוג. הנה, בינתיים כבר מכינים לנו מהר מירון, גם קיבלנו כבר שלג ראשון שם, במה שקורה. זה לא רחוק מכאן, ארז, אנחנו יכולים לקחת את הרכב, 40 דקות, אנחנו שם. הפסקת פרסומות, נעשה הלוך חזור. תבין, לחשוב שפה מקריית אתא 40 דקות יש שלג, גם לנסוע לכיוון מירון, צפת מירון. תענוג, בוקר טוב לכל מי שמצטרף אלינו, בוקר טוב גם לכם. הם בטח מתחת לפוך כולם. ויש לנו הר מירון? הנה, הנה, תראו איזה זרזים החבר'ה בירושלים, הנה. איזה יופי. 17/2/2021. איזה יופי, איזה תמונות, ארז. ארץ ישראל המושלמת שלנו. זה אזור הר מירון. שנינו לא יודעים מה כתוב בשלט. כמו ליאת בן ארי, אין לנו מושג. או, עכשיו יהיה לנו מושג. אבל גם אם היא רואה את זה, היא תגיד שאין לה מושג. זה בסדר. איזה יופי. שמורת הר מירון. תשמע, כן, תראו לנו את זה קצת ברקע, זה יפה, תמשיכו עם זה, זה פשוט מהמם, תמונות מהממות, ארז, ממש בא לי לקחת את הרכב, לנסוע לשם. כן. אני לא יודע כמה אפשר להתקדם שם עם הרכב, אבל זה נראה טוב, וזה רק מתחיל, צריך לומר, אנחנו ביום כזה שצפוי לנו הרבה לבן בפסגות הגבוהות, ירושלים עם צפי גם כן לשלג, והחבר'ה שלנו בירושלים כבר מחכים, אני רואה בקבוצת הוואטסאפ של הערוץ, נו יורד, יורד, אלה שלא נמדיע לתדע, תל אביבים, שואלים אותם בירושלים, נו יורד, יורד, תנו להם להתעורר, חברים, רק מתעוררים, יש יום ארוך, כן. ויקרה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיקרה, לא ככה ארז, כל בסופו של דבר מה שבורא עולם מחליט, זה מה שיהיה. קודם כל לגמרי כמובן, ואני אגיד לך עוד משהו בועז, הייתי לפני שבוע, אתה זוכר, בחרמון, בחלון הזה של 3 ימים שהוא נפתח לפני שסגרו אותו, ואני רוצה להגיד למקבלי ההחלטות ששומעים אותנו עכשיו בועז, תפתחו את אתר החרמון, תפתחו אותו בתחילת השבוע למבקרים, אני הייתי שם בועז, עם ישראל היפה נמצא שם, שומר על כל ההנחיות, באמת, עם מסכות על הפנים, לא מתערבבים אחד עם השני, גם כל האטרקציות שהן סגורות, בית קפה סגור, זאת אומרת, יש לך אטרקציה טובה יותר, יש לך אטרקציה טובה יותר ממה שקורה בכנסת. אני לא בדעה הזאת, אבל אתה יודע, אתה מכיר את הבדיחה הזאת שאומרים שבכנסת הכי קר בארץ, אתה יודע למה? כאילו 120 מתחת לאפס, אבל עזוב, נו, זה בדיחונת. זה בדיחות, אבל באמת. אנחנו לא זורמים עם זה, יש שם כמה מתחת לאפס, אבל הרוב לא. טוב, אז הנה מי שממש לא במספרים האלה, חבר הכנסת שלמה קרעי, בוקר טוב. שלמה קרעי איתנו? כן, כן, איתכם, בועז וארז, בוקר טוב. חשבתי שהשלג חוסם לך, או שאין לך מושג שזה אני, כי עכשיו להגיד אין מושג, זה סטייל, אתה יודע. בוקר טוב, בועז וארז, בוקר טוב לצופים, אני שומע אתכם מצוין. אולי השלג, אני עוד בעליות של ירושלים, אז השלג עוד לא מצליח לשבש לי. איזה כיף לך, אין כמו הנוף והאווירה וההרגשה הזאת לעלות לירושלים. אני נוסע המון, כמעט מדי יום בדרך כלל, ותמיד תענוג והתרגשות לנסוע לירושלים. ממש ככה. אין לזה הסבר לדבר הזה.
אני רוצה... כן, חבר הכנסת קארי. כן. מה קורה? לאן אנחנו הולכים? אני רואה סקרים, אני רואה זה, אתה יודע, אני שוב תמיד מזכיר שאני לא מחסידי הסקרים, אבל מה קורה? אנחנו נקים כאן ממשלת ימין. בועז, יש לנו כאן הזדמנות היסטורית להקים ממשלת ימין מלא מלא. זה לא קרה הרבה זמן, הציבור היום מבין, גם הימין וגם המרכז ימין הרך, שאולי חשב ללכת ולתת קול לאחת מהמפלגות של רק לא ביבי, היום מבין שני דברים. א', הוא מבין שכל קול שהולך אליהם זה בעצם יאיר לפיד ראש הממשלה, כי ברור שעם 9, 10, 11 מנדטים אתה לא יכול להיות ראש ממשלה, ויאיר לפיד הוא מוביל את הגוש הזה, והם אומרים, גם בנט וגם שר, אנחנו הולכים להקים, להחליף את נתניהו. מה זה אומר להחליף את נתניהו? יאיר לפיד ראש הממשלה. ודבר שני, מבינים אחרי השנה הזו, הקשה, עם המשבר הכלכלי והבריאותי, שאין לנו מנהיג שיכול עכשיו להיכנס בנעליו של ראש הממשלה נתניהו. את כל ההסכמי השלום שהוא הביא, את מבצע החיסונים הגדול, את זה שמדינת ישראל הולכת לצאת ראשונה מהמשבר, אוטוטו, ומדינות העולם ייקח להם עוד הרבה יותר זמן מאיתנו. את זה שאנחנו פיו במאות, אולי אלפי אחוזים מבחינת אחוז המתחסנים בישראל לעומת ממוצע מדינות העולם. אני חושב שיש לנו הזדמנות היסטורית, הפעם הזאת, להקים, להגביר את אחוזי ההצבעה אצלנו, לדאוג שתקום כאן ממשלת ימין עם 61 מנדטים או יותר מכך, ושנוכל להתחיל לממש את כל הנושאים שאנחנו רוצים לקדם, גם בימין המשפטי, גם המדיני, גם הביטחוני, גם הכלכלי, כל הדברים שלא הצלחנו, שכל השנתיים האחרונות היינו שנתיים רעב, הגיע הזמן ששנתיים הרעב האלה ייפסקו. כחול לבן נעלמת מהזירה הפוליטית בעזרת השם, ותקום כאן בממשלת ימין כמו שצריך. אני חייב לומר לך, בזמן שאתה מדבר, חבר הכנסת שלמה קרעי, שהצופים שלנו מאוד מפרגנים לך, כותבים לו דאג, היחידי שלו דאג וכו', ואתה יודע על מה אנחנו מדברים. ומיכל וקנין כותבת ככה בבדיחות, אבל אתה יודע מה, אני אקח את זה קצת יותר ברצינות. היא כותבת, אולי זה גם שוחד בחירות אם השלג ירד בירושלים, ואולי בגלל זה יהיה רק קצת טיטים. עכשיו, למה היא לוקחת את זה? תוכנית כלכלית, רוצים לחלק 750 שח כמו אחרי כל גל עם סגר שהיה, שחילקו לציבור כדי לתת להם קצת אוויר. הרי מה זה 750 שח? זה, אתה יודע, זה טיפונת שלג בכל המרחב. בועז, גם 20 סנטימטר של שלג בירושלים לא יחסו את החרפה הזאת של היועצים המשפטיים, של גנץ, של כל החבורה הזאת ההזויה שעדיין נמצאת בממשלת ישראל, שתכף תעוף לנו מהעיניים, שהם מונעים מראש ממשלת ישראל ומממשלת ישראל לסייע לאזרחים, אזרחים במשבר, עסקים עדיין קורסים, מובדלים בבית, כל הסיוע הכלכלי, נפסיק גם את מבצע החיסונים כי אנחנו חודש לפני הבחירות, כדי שלא יגידו חיסוני בחירות? מה זה השטויות האלה? גם הסכמי השלום זה שוחד. הסכמי השלום עוד היו לפני שיצאנו לבחירות, אבל מה זה... אתם יכולים להגיד שזה היה הכנה לבחירות, שוחד, אתה יודע, הכל כבר אפשר להגיד כאן. אתה יודע, אם היינו ממציאים כאן איזה משהו חדש עכשיו, באמת, היית יכול לומר, אבל כל השנה האחרונה, אנחנו במשבר, כל שבועיים, שלושה, יש עוד סיוע ועוד מענקים ועוד עטבות לעסקים וסיוע למובטלים. זה לא איזה משהו חדש, זה כבר, זה בשגרה הזאת של הקורונה. אז מה עכשיו, נעצור את הכל שאנשים, בטח גנץ עם השיירה והאודי והפנסיה התקציבית שלו מצהל והמשכורת שלו כשר, הוא רגוע, הכל בסדר. הוא יכול למנוע, הוא לא רואה את הרעב, הוא לא רואה את הפריפריה. אגב, צריך להגיד שהמענקים האלה שאנחנו מדברים עליהם, הם הרבה פחות ממה שניתנו בסבבים הקודמים, כי בסבבים הקודמים הם ניתנו לכולם. פה אנחנו מדברים רק על עשירון שביעי ומטה. אנחנו נכון? מדברים רק על אלה שבאמת צריכים, שלושת העשירונים העליונים לא מקבלים מה שכן קיבלו בתוכניות הקודמות, ולכן זה בוודאי לא כלכלת בחירות. אבל תגיד, שלמה, את יודע, מלא מענקים, אז שגנץ והיועץ המשפטי יגידו, בוא נשים את המענקים בצד. ובוא נשים אפילו את הסיוע לעסקים בצד. פריסת הלוואות לעסקים, פריסת השלומי מע"מ, אלה דברים שעסקים חייבים כדי לחיות. מה קורה שם? אתה יודע, למה אנשים האלה... שוחד בחירות, ארז, איך אתה מדבר? פריסת הלוואות, בועז. הלוואות שעכשיו הגיעו לפירון, שפרסו אותם בתחילת המשבר, מגיעות עכשיו לפירון, אנחנו עדיין במשבר, עוד הערכה.
אין לאנשים האלה לב, שלמה. זה לא יאומן, אתה שומע גם אתמול, ראש הממשלה מנסה, אתה יודע, בסוג של הפצרה, אנחנו יושבים בישיבת ממשלה מיוחדת, הוא מנסה להעלות את הנושא הכלכלי, להפציר בהם, בואו חבר'ה, תקשיבו, רק תקשיבו, והם לא מוכנים, גנץ אומר להם, לפי הפרסומים, אל תשתפו פעולה, אל תקשיבו, אל תגיבו. מה זה המשחקים הפופוליסטיים האלה על חשבון אזרחי ישראל? קשה להאמין שהאנשים האלה רצו פעם להוביל, וכמעט כמעט הובילו את המדינה שלנו. זה פשוט, תודה לאל שאנחנו אחרי זה, שהם כבר לא פה. כן, צריך לומר לבנקים, לבנק ישראל שיוביל מהלך שיתנו לכל אזרח 750, בידיעה שהממשלה תחזיר אחר כך לבנקים. יהיה מעקף. טוב, אבל גם את זה החבר שלכם, היועץ המחליט. אם הזכרת את בנק ישראל, אז בשיתוף פעולה שלי יחד עם המפקח על הבנקים בנושא של ביטול מגבלת שליש הפריים, זה היה סוג של מענק לכל משק בית, לא רק חד פעמי, אלא לכל חודש של מאות שקלים. זה לא סוג, זה מענק. כן, רגע, לא, נכון. רק שהבנקים מנסים להפוך את התחרות כנגד האזרחים ולהשתמש בה רק להגדיל את הרווחים שלהם, אבל אנחנו ממשיכים להיאבק בזה, זה נושא שגם דיברנו עליו בעבר. המפקח על הבנקים החדש, יאיר אבידן, יש לו איזשהו, איזו ראייה חברתית גם בתוך השוק החופשי, שזה לא, אנחנו לא נותנים מענקים כאן לאף אחד, אלא רוצים להכניס תחרות שתחסוך לכל משק בית בישראל מאות שקלים בחודש. הבנקים עושים שרירים, אבל אנחנו נכניע אותם בסוף, בעזרת השם גם. כן, אז בוא נדבר על עוד שרירים, חבר הכנסת קרי. פנו לפסול את הרשימה המשותפת, בן גביר, מספר 7 במפלגת העבודה, שאין קורלציה בכלל בין האמירות שלה למה שיחסו ולא היה קיים בכלל למיכאל בן ארי, אבל היועמ"ש בסטלבט, תגיד לי, זה כבר לא רק נתניהו, תגיד לי, זה לא שמאל על מלא היועמ"ש? אני בכלל לא מבין למה היועמ"ש צריך לכתוב חוות דעת, לא הבנתי את זה, מה הוא רלוונטי, מה הוא יועץ המשפטי של ועדת הבחירות, מה הוא יועץ המשפטי לכנסת, מה אתה קשור בכלל? אני לא הצלחתי להבין את העניין, אבל בסדר, היועץ המשפטי יכול לכתוב מה שהוא רוצה, אנחנו דנים היום, אני חבר בנשיאות ועדת הבחירות המרכזית, ואנחנו מספר 7 במפלגת העבודה, הצטרפנו לעתירה נגדה, זאת אמירה שצריכה להיות כאן, אתה יודע, זאת מפלגה ציונית שכביכול מכירה במדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית, ומכניסה לתוך הרשימה שלה אחת כזו שהיא סוג של תומכת טרור באמירות ובמעשים שלה. הרשימה המשותפת כבר מזמן התייאשנו מהעניין הזה, כי לא התייאשנו, אבל אין לנו שום דרך, כי בגץ בסוף מכשיר אותם. אז כבר המשחק הזה, את האמירות האלה כבר כולנו יודעים שהם לא מצליחים באופן רשמי במדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית. אנחנו כבר יודעים את זה, יודעים שמקומם הוא בפרלמנט הפלסטיני, אף אחד לא חולק על זה מהמחנה הלאומי. אז זה כבר משחק מחור, מה שנקרא. אבל במפלגת העבודה, במפלגה, אתה יודע, אם בן גוריון היה כאן, הוא היה חי, הוא היה מת מבושה, שהוא היה רואה מה עשו ממפלגת העבודה, מהמפאי הישנה שהוא הקים כאן, ואנחנו נהיה כאן בנשיאות ועדת הבחירות, ואני מניח שיהיה לנו רוב גם לפסול אותה. שלמה, תגידי, אני שומע גם אנשי ימין וגם עיתונאים אפילו מימין, שבאים ואומרים, תשמעו, צריך לקחת את חופש הדיבור והביטוי יד הקצה, ולכן זה כן בסדר שמספר 7 תישאר שם, יכול להיות שכדאי שהיא תישאר שם כדי שיבינו מה זאת מפלגת העבודה, אבל מי שאומר את זה, מימין הוא לא עיתונאי, מימין. בסדר, אבל אתה משיב. בוא, כן. איפה עובר הגבול בעצם? איפה הקו האדום, שלמה, של חופש הביטוי? את הקו האדום מגדיר החוק, שבעצם כשאתה בא ואומר שאתה יוצא נגד צבא הגנה לישראל ואתה קורא לצבא צבא רוצח, שאתה בא ואומר אני לא מכיר, כל מיני אמירות שהם עם סוג של הסתה, על גבול ההסתה, על גבול הגזענות, על גבול היציאה נגד מדינת ישראל, זה אמירות שאתה לא יכול לקבל שישבו לך בכנסת ישראל, אתה לא יכול שיהיה נבחר ציבור שיוביל מדיניות במדינת ישראל, שהוא יוצא נגד המדינה, שהוא יוצא נגד הקודש הקודשים שלה, נגד הצבא ההגנה שלה, נגד האזרחים שלה, רוצה למחוק את זיכרון יעקב, כל מיני, אני לא זוכר את כל האמירות הזויות האלה והמסיתות האלה, אבל זה הגבול. אין גבול חד וברור, אבל לכן יושבים ולכן דנים בנשיאות ועדת הבחירות המרכזית,
אבל לצערי בג"ץ בסופו של דבר מכשיר את כל השרצים ומטהר אותם. ואת בן ארי פוסלים, ואת בן ציגופשטיין פוסלים. תגיד, עכשיו אני רוצה רגע להחזיר אותך לרמה הלאומית, לפוליטיקה שלנו ולמה שיקרה אחרי הבחירות, כי אתה אומר שהצבעה למפלגות רק לא ביבי, זה הצבעה ליאיר לפיד כראש ממשלה, ואני תוהה האם זה הצבעה ליאיר לפיד כראש ממשלה, או שזה הצבעה לבחירות חמישיות. זאת אומרת, האם באמת בנט ושר ישבו עם העבודה ומרץ בתמיכת המשותפת, או שבאמת הצבעה להם אנחנו הולכים לעוד סבב? תראה, קודם כל, כרגע לפי הסקרים, ואני מאמין שהסקרים האלה השתנו, בנט הוא זה שנותן להם את המנדט ה-61 להקים ממשלת שמאל בראשות יאיר לפיד. זה מה שקורה כרגע. בסופו של דבר יכול להיות אתה יודע, שאצלם לא יהיה, הרי מה הבעיה כאן? הבעיה היא שבנט הוא לשון מוזניים כזאת, והוא אומר, אני מבקר בכף ממשלה בראשות יאיר לפיד, ממשלת מרכז שמאל, מאשר ממשלה בראשות נתניהו. ברגע שתהיה לו את האפשרות הזו, הוא יקים ממשלה כזו, הוא יקים ממשלה שממשלת מרכז שמאל. אם לא תהיה לו אפשרות, אם הליכוד, פתקים שיעבור לליכוד ופתקים שיעבור לכל הגוש הזה, הגוש יהיה מספיק גדול שיאלץ את בנט, שלבנט לא תהיה ברירה אחרת, אז יכול להיות שלא תהיה לו ברירה, והוא כן יישב בסוף עם גוש הימין, כשלא יהיה לו את גוש המרכז שמאל יחד איתו. לכן השתי הברירות הן, בעיניי, הן יותר או גוש או הקמת ממשלת מרכז שמאל בראשות יאיר לפיד, יחד עם בנט וסער, אם בנט יהיה מספיק גדול, אם בנט יקבל מספיק מנדטים כדי לעשות את זה, או אם הוא לא יקבל את מספיק מנדטים, לא תהיה לו ברירה אלא לשבת בממשלת ימין. מה הטריגר שלו להעדיף ממשלת שמאל על ממשלת ימין? השנאה לנתניהו או רוטציה שהוא ידרוש מלפיד? תראה, אני חושב שיותר האגו הזה מול נתניהו זה מה שמוביל. הרי ברור לכולם שמפלגה עם 9 או 8 מנדטים, שזה מה שיקרה בסוף, אפילו פחות מזה, לא יכול לדרוש רוטציה, זה קשקוש. ברור שהם הולכים להכתיר פה את יאיר לפיד כראש הממשלה. גדעון סער אומר בצורה מפורשת, כל הקמפיין שלו זה קמפיין שנאה לנתניהו. אני רוצה, נתניהו צריך לעוף לנו מהמפה פה, מהדרך, אנחנו צריכים להחליף אותו, מחליפים את נתניהו. זה מה שגדעון סער אומר כל הזמן. אבל, ובנט כביכול מתנדנד, אבל גם הוא אומר, אני רוצה להחליף את נתניהו. זאת האמירה המפורשת שלו. כולם כבר כביכול לא מוכנים, לא יכולים לחכות, אין להם סבלנות, חושבים שיש להם יכולת להיכנס לנעליו. אולי שיחליפו את עם ישראל, אתה יודע, הכל נגד רצון רוב העם, שיחליפו את העם. אתה יודע, זה מה שחמור עוד יותר, כשבא גדעון סער ומחרים את אותם 1.5 מיליון מצביעי ליכוד, הוא אומר, אני לא אכפת לי מהדמוקרטיה, לא אכפת לי שיש כאן אחוז כל כך גבוה, 30% מאזרחי ישראל שבאים ומצביעים לראש הממשלה ורוצים שנתניהו הוא יהיה המנהיג שלהם, אני לא סופר אתכם, אני מחרים את כולכם, אני אקים ממשלה בלעדיכם, אני לא הולך לשבת בממשלה גם שאתם הצבעתם אליה. הוא מעדיף לשבת עם אותה מספר 7 ממפלגת העבודה, עם מרב מיכאלי שקרא לאמהות לא לשלוח את הילדים שלהם לצהל, אבל לשבת עם מפלגה ציונית, מעמוד השדרה של המחנה הלאומי, את זה הוא מחרים. פושה וחרפה. אתה יודע, אנחנו צריכים, חבר הכנסת קרעי, לומר את המספרים כמו שהם, כי אני חושב שאנחנו תמיד, כשאנחנו אומרים 30%, זה קצת מבלבל, כי בוא נשים, אתה יודע, כן צריך לעשות פה את ההפרדה, אנחנו מדינת העם היהודי, בקרב הציבור היהודי, התמיכה בראש הממשלה ובכלל בימין היא נושקת כמעט ל-70%. אז צריך לשים לב למספרים האלה, כי אם ניקח את המצביע היהודי בבחירות האחרונות, אז זה הרבה מעל 50% שהצביעו... תראה, אני לא רוצה להבדיל בין יהודי ללא יהודי. אנחנו מדינת העם היהודי, אנחנו צריכים להגיד. רגע, שנייה, אני מיד אדגיש, יחדד את הדברים שאתה אומר אולי. אנחנו מקובלנו הדברים של בין הערב, בין נצרת, כולם כאן יושבים ביחד ומכירים במדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית. אתה מדבר על המנדטים שהולכים למפלגה שלא מכירה במדינת ישראל.
בזה אתה צודק. נציגים כאלה שלא מכירים במדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית, והם תומכי טרור, הם אלה שצריך להוציא אותם מהמשפט. ולכן אני מפריד אותם. לא, המקרה הזה אתה באמת 70% מחנה לאומי שרוצה את נתניהו בראשותו. כן, אלה המספרים, והשאלה באמת הגדולה, לאן זה הולך. חבר הכנסת שלמה קרעי, עוד שאלה כך, קדימה, הוא בדרך לשלג, זה בסדר. עוד משפט לשלמה קרעי. אני חושב ששלמה הוא, אתה יודע, אחת ההוכחות, יש עוד כמה הוכחות, אבל הוא אחת ההוכחות שלא צריך רק לטפל בקורונה, אלא אפשר לטפל גם בקורונה, וגם בבנקים ובעמלות, וגם בהתיישבות, וגם בבתי המשפט, וגם בבתי המשפט, וגם בהכל. איש מדהים, שלמה, תודה רבה לך. ארז, תודה. דבר אחד עוד חשוב נוסף שטיפלנו בו, וזה טוהר הבחירות. חשוב להדגיש את זה פעם אחר פעם לאנשים שלנו, שהפעם הזאת הולך להיות מפקח עם מצלמה בכל קלפי. שני מזכירים יאפשרו לנו לצלם את דף תוצאות הספירה בקלפי. הפעם הזאת אנחנו, את כל הקולות שראש הממשלה נתניהו הולך להביא, וכל אלה שהפעילים שלנו בשטח, וכל העבודה המאומצת הזאת, הקולות שהם יביאו ייכנסו בחשבון, ולא יהיו לנו שום זיופים ושום מסדרים בעזרת. מאחר ואני מכיר גם אותך היטב ושלמה קרעי וגם את ראש העיר קריית אתא יעקב פרץ, שאתם משתפים פעולה בנושא הזה של איוש הקלפיות ובדיקת למנוע זיופים והכל, אני בטוח שזה ייראה אחרת אחרי הבחירות האלה בעזרת השם. אז חבר הכנסת שלמה קרעי, לא לשכוח, יש לנו הזדמנות היסטורית חד פעמית להקמת ממשלת ימין. פתק שהולך למפלגות האלה הולך להקים את יאיר לפיד ראש ממשלה. רק פתק שהולך למחל יכול להקים לנו ממשלה כזו, ושנחגוג את ליל הסדר, נדבר עוד עד אז, אבל תהיה לנו הזדמנות לחגוג את ליל הסדר. באיזה עוד ערוץ ייתנו לך כל שנייה להגיד מה שאתה רוצה ובכיף, אתה רואה? איזה יופי. ערוץ הבא, תענוג לשוחח איתכם, ושיהיה לנו חורף טוב. ובשורות טובות בעזרת השם. אמן, ורק בריאות לכל עם ישראל. תודה רבה, חבר הכנסת שלמה קרעי. אם אתה רוצה להמשיך, בסדר, לא, אני צוחק. אז זה בסדר. טוב, בואו נראה עוד איזה סרטון רגע. הכנו חברים, רמת הגולן, עוד קצת שלג? יש לנו? הנה, תראה, תראה. תראה איזה הפתעה עשיתי לך. איזה תענוג. הנה, מעכשיו, מלפני כחצי שעה. איזה יופי. תענוג. אני אומר לך, אני מסיים פה את השידור ב-10, לוקח את האוטו, נוסע לשם עד שיעצרו את הרכב, ואז נשלוף תעודת עיתונאי, אולי יתנו עוד כמה מטר להיכנס, ואז לא נוכל לצאת פשוט. תראה איזה יופי. חברים, רמת הגולן, הבוקר. תענוג, פשוט תענוג. עוד מעט ירושלים תהיה כזאת, והלוואי, הלוואי שכל יום נצטרך להתעסק בדברים האלה. אז תראה איזה תמונות, איזה יופי, לבן. מרחיב את הלב, תענו. כן, אתה יודע, מוציא אותך קצת מכל הדברים האלה ששוחחנו עם קרעי, על כל הבלגן שהולך כאן, על כל, למה הכל לא יכול להיות כזה יפה ורגוע, בהחלט נפלא. אחרי ההפסקה אנחנו נשוחח עם עורך דין איתמר בן גביר יקירנו, וגם אני נעלה פה איזה משהו משורת הדין, איזה הצעת חוק שעולה, ואני אדון איתך בנושא הזה, ארז, כי מאוד מעניין. אני אין לי מושג, אבל סבבה, לך, זורם. בשביל זה אני כאן. זורם. לי קצת מושג יש, למרות שאין לנו מושג בכלום, אתה יודע. כן. אבל, בגלל זה גם באוזניה אומרים לי, בוא, אז עכשיו אתה צריך לצאת להפסקה. אז עכשיו אני יוצא להפסקה, הנה. העניין הזה שבא בן אדם ונותן בראש, וכאילו, אבל הוא נראה ככה, יכול לתפוס איזה שיהודי בעולם, שווה הכל, כי לגמרי. אין לדעת איפה הקדוש ברוך הוא יביא את זה. לגמרי. ברק גרוסברג יספר על המוזיקה שלו שבאה לחבר בין רוק לחסידות הערב ב-10:30. טופ רייזר היא החברה היחידה בארץ שמתמחה בטיולי רייזרים של יומיים, מהרי יהודה למדבר יהודה, בנהיגת שטח עצמאית במסלולים אתגריים, עם הכלים המתקדמים ביותר בשוק. הטיולים מותאמים לילדים ומבוגרים, ומבלי להתפשר על בטיחות. אתם מוכנים? טופ רייזר, 0545-280-200. קטנה באדם
הדרך לעסק מצליח מתחיל במקום מנצח. קפיטל שיווק נדלן בהנהלת עורך דין אשר אלבז, העוסק מזה כ-30 שנה בייעוץ ושיווק נדלן. מומחה בתחום הלוגיסטיקה, תעשייה ומסחר. יחד נוביל אתכם עד לסיום העסקה. תוך ליווי אישי ומציאת פתרונות יצירתיים ברכישה, מחירה והשכרה. חייגו עכשיו והכירו את המקום המנצח לעסק שלכם. עלינו מצרפת לפני 4 שנים ובחרנו בית ספר שורו בגלל הרמה לימודית הגבוה שלו, בגלל החינוך הדתי ציוני שהם מקבלים. מבחינתי, הדבר הכי חשוב לי זה הביטחון האישי של הילדים בבית ספר, והם מצאו את זה בבית ספר שורו. בית הספר שורו, מצוינות וערכים באהבה. סובלים מיובש באף? סדרת איסן, המסייעת בטיפול ביובש באף. קיבמה. מישהו יעשה טעות. אולי הוא. אולי הילדה מימין? מישהו יעשה טעות. אתה חייב להוריד מהירות. עשרה כמה שפחות, פי שניים סיכוי לחיות. סעו לאט יותר, לא מתים מזה. עדכונים שוטפים, בכל מקום ובכל זמן. באתר, ביישומון וברשתות החברתיות. ערוץ 20, הקול של העם. בוקר טוב ישראל, חזרנו. אני לא יודע ארז אם אתה זוכר את רפי גינת במשחקים של מכבי פעם. בטח. ככה הוא אומר את השם. מי יכול לשכוח? עורך דין איתמר בן גביר, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. חברים, אני כבר מתנצל מראש שאנחנו עוד שאין לך זמן והשלג. אני נכנס לעבודה חשובה בו, אז אנחנו מבקשים. כן, גם אנחנו מתנצלים מראש שאף אחד לא יצביע לך אם תמשיך ככה. טוב. אנחנו מבקשים לפתול את שומעי ישראל. אתה לא תצביע לי? אתה לא תצביע לי על זה שאני מבקש לפתול. אבל מנדלבליט שם עליך קצוץ. עובדה? הם מפחדים, הם בפאניקה, אני שמח שהם בפאניקה, הם מאבדים את ההשתונות, ועכשיו רק להמשיך בדרך הזאת, והימין מנצח. תשמע, הרי בסופו של דבר החשיבות היא, ואני רוצה להיות ריאלי רגע. אתה יודע, אין כמוני שונא את שונאי ישראל, ומתעב אותם, ולא רוצה לראות אותם כאן, אבל בוא נהיה רגע הגיונים, אנחנו צריכים ממשלת 61, נכון? אנחנו חייבים 61. מנדטים, 61 אצבעות, מה שנקרא, בכנסת, אבל כשאני מסתכל על הכל יחד, אני אומר, תשאירו אותם, תשאירו את הטרש הזה שם, תשאירו אותם, שהמצביע ידע, זה רק עוזר לימין. לא, אני, מה שנקרא, מצד אחד, יש לי להתפתות לחשוב את המחשבה הזאת, אבל מצד שני, תשאירו אותם, גורם לנו להרבה הרבה נזק. בועז, הם חברי כנסת שעושים עבודה, אתה יודע, אני רוצה לפרגן להם, אבל צריך לדעת את זה, הם פועלים בצורה כזאת, הם לא מייסקים את הציבור שלהם. לא, אבל כוונתי, איתמר, סליחה שאני קוטע אותך, כוונתי היא שתשאירו אותם, יעזור להביא ממשלת ימין. יש ממשלת ימין, תעבירו קודם כל פסקת התגברות, מה שנקרא, על מלא, לא חלקית, כדי שבגץ לא יוכל להתערב, ואז תעבירו חוק שכאלה שפוגעים מדינת ישראל לא יכולים להתמודד. נכון, אבל עד אז, אבל עד אז, שבעזרת השם תעבור פסקת התגברות ותעברו הרבה הרבה שינויים ורפורמות במערכת המשפט, צריך כרגע להציב עמדה עקרונית, עמדה עקרונית מלמין אישי, שאומרת שצריך למחוק את זיכרון יעקב. עמדה עקרונית מול אנשים שתומכים במחבלים ובפעולות טרור נגד יהודים. ואני מרגיש שאנחנו אלה שצועקים, המלך הוא עירום, המלך הוא עירום, הרי בסופו של דבר היום את בקשות הפסילה,
הגשנו רק אנחנו בעוצמה יהודית, מעוזי הסגל להצטרף אלינו בעניין מפלגת העבודה, אבל מול בלד, מול רעם, מול טל, מול כל המפלגות השנאה והסתנה האלה, רק אנחנו בעוצמה יהודית, ששייכת היום לציונות הדתית, רק אנחנו הגשנו את הבקשות האלה, והתחושה שלי שחייבים לזעוק, שחייבים לצעוק, שחייבת להיות כמנהיגה מאוד מאוד ברורה וחד משמעית נגד אותם מחבלים, שונאי ישראל. איתמר, רציתי לשאול אותך רגע שאלה אחרת, אבל מה שאתה אומר מוביל אותי לשאלה הזאת. בועז מדבר איתך, אומר לך בעצם בואו תעשו פוליטיקה, אולי יותר נכון להשאיר אותם. אתה אומר אני הולך עם האמת שלי, עם העקרונות שלי. זה, אני חושב מה שתמיד הפיין אותך, הלכת עם האמת שלך ועם העקרונות שלך ולא עשית פוליטיקה. יכול להיות שזה זמן לעשות פוליטיקה, אתה יודע, אתם צריכים להיכנס לכנסת, אתם צריכים כמה שיותר מנדטים, יכול להיות שזה זמן אולי גם להיות יותר פרגמטי, אתה יודע, לקחת גם יותר, לנסות לקחת יותר מנדטים אולי מימינה מהקולות המתנדדים בין ימינה לציונות הדתית, ולא ללכת עם האמת עד הסוף כמו שאתה ממשיך. ההנחה, לא, אני לא מסכים, כי הנחות היסוד שלכם הם שגויות. אני חושב שמה שאנחנו עושים כרגע זה גם צעד פוליטי. זה גם צעד שמביא דעת קהל. אלה שיצביעו לנו והפוטנציאל של אלה שאנחנו מביאים בהחלט בהחלט מזדהים עם בקשות פסילה על אחמד טיבי ואימן עודה ואיבתיסאם וכל השונאי ישראל. אני לא מסכים איתך, אני אומר לך שגם ברמה הפרקטית, גם כשאתה עושה את השיקול הפרקטי, הנזק של אותם חברי כנסת רב על התועלת, הם פוגעים בישראל, הם פוגעים בצבא שלנו, הם פוגעים בכוח העמידה, הם פוגעים בכוח ההרתעה, הם מביישים אותנו בכל העולם, ולכן אני אומר לך, קודם כל יש לי כאן עמדה עקרונית, זה נכון, אבל דווקא עמדה עקרונית היום, בפעילות הזאת, שלבוא ולבקש לפסול אותה, מסתדרת להפליא גם עם פוליטיקה, וגם עם קמפיין, שאנחנו משדרים מסר מאוד מאוד ברור לציבור. טוב, מכיוון ובגץ ממילא לא יענה לדרישתכם, אז בוא נגיד ששנינו הרווחנו. זאת אומרת, גם הם יישארו ונדע מי הם, וגם ניסינו לפסול אותם, וגם הראינו שוב, חשפנו שוב את הפרצוף, גם של מנדלבליט וגם של בגץ. אני מתנצל עוד פעם, מחפשים אותי מהוועדה, אני חייב להיכנס כאן, אני תודה רבה. ירדת ברגע הזה מחמישה מנדטים לשניים, אנחנו נדבר על זה עוד. טוב, תביא פסילות. בוקר טוב, איתמר, בהצלחה. בהצלחה. תודה, תודה, תודה לך. כן, ארז, בוא נעשה מעבר חד לבלפור. אני רוצה להראות לך מה היה שם אתמול. תראו לנו את הסרטון הזה עם שלטי הסתה המטורפים, וכבר נספר לכם גם מה מתפתח מאחורי הקלעים בעקבות הלאום שלנו ב-0404 לנושא הזה. בואו תראו מה אנרכיסטים השמאלנים המסיתים לרצח עשו אתמול בבלפור באין מפריע. שימו לב. בבקשה, תראו מה קורה פה בבלפור. השמאלנים, שימו לב, שימו לב, מדינה אוכלת ילדיה. אושוויץ עבר לישראל. תלייה, פתרון הכי טוב לפושעים נגד האנושות. מפלגה נגד רמאות, קורונה, סטלין, גובלת, הורגת אדם. אלה השלטים החדשים שהתחילו השמאלנים מעין מצב לשים פה על רחוב בלפור. הם פשוט עלו בדרגה. הנה אמיר אסקל, שאמיר אסקל יושב לו פה בנחת. אמיר אסקל, מה אתם אומרים על השלטים האלה שאתם שמים פה על הקיר? זה נראה לכם הגיוני? אין תשובה. הנה, הוא מתקשר למשטרה. שאלתי אותו שאלה לגבי השלטים שהם שמים... להוריד? יופי, תודה. הורדנו את הסרטון. ראית, כן. ארז, לתלות את ראש הממשלה. מה הבעיה לתלות את ראש הממשלה? עכשיו, איפה הם עושים את זה? ליד מעון ראש הממשלה. כן. רחוב ראשי ומרכזי בירושלים. ניידות משטרה נמצאות שם ליד, ולא מעניין אותם. לא מעניין אותם. למה? כי מנדלבליט מאשר להם, ובגץ מאשר להם. הם מאשרים להם להסית לרצח ראש ממשלה. אתה יודע מה? עזוב ראש ממשלה. מאשרים להם להסית לרצח. לתלות בן אדם זה לרצוח. זה לבוא לתלות בן אדם זה לרצוח. וזו המטרה שלהם. ובגץ מאפשר את זה, ומנדלבליט מאפשר את זה. ומשטרת ישראל, אתה יודע, ככה, יאללה.
שמים להם מול העיניים שלט לתלות, שזה עבירה לחוק. זו הסתה, זה עבירה לחוק. לא עושים שום דבר. אתמול התנפלתי לעניין הזה, פרסמנו את זה, ונכנסתי במשטרה, וארז, תשמע, תוך 3-4 דקות אני כבר מקבל טלפון ממשטרת ירושלים. לא, שלחנו מישהו לבדוק, תשמע, תשנו קצת, אל תעשו עלינו, זה לא אנחנו. אז באמת המשטרה הגיעה לשם, ובאמת המשטרה פתחה בבדיקה, אומרת, אני אעשה לך סדר על הפתחה בבדיקה הזה. אבל המשטרה פתחה בבדיקת האירוע, והמשטרה גם יודעת מתעלת השלטים. אמרו לי במשטרה, אנחנו כבר יודעים גם מי זה. ואז שאלת המיליון דולר, מה יודעים, לא יודעים, לא מעניין אותי. נעצר או לא נעצר, בן אדם שמסית לרצח ראש הממשלה, חבורה שמסיתה כאן, כל מי שמשתף עם זה פעולה, מסית לרצח ראש הממשלה, בלי קשר, ההצבה הזאת של השלטים גם לא חוקית, יש פה כמה עבירות, אתה יודע, אי אפשר סתם ככה לזרוק שלטים ברחוב. אבל כן היה מעצר בעד אתמול. ואז, רגע. של שפי פז. רגע, רגע, ארז. Okay. ואז משטרת ישראל, משטרת ירושלים, אומרים לגורמים במשטרה את הדבר הבדיחתי, האזוי והמטורף הבא. בשביל לחקור ולעצור על הסתה, צריך אישור פרקליטות. אתה שמעת את הבדיחה הזאת? בשביל זה בשביל... בדיחה. בשביל... הזכרת את שפי, ריסוס על הכביש, שזו עבירה, וצריך גם לעצור עליה. אני לא, אל תתבלבלו. אני לא חושב שלא היה צריך לעצור את שפי על הריסוס על הכביש, כי זה ונדליזם, אבל שפי גם אומרת את זה ביודעין, היא מחכה למעצר, ששאלתי אותה פעם בשידור, אומרת, אני יודעת שאני מבצעת עבירה. אני נגד, דרך אגב, אבל אם פה, גם פה. ואם פה, בוודאי שפה. מה יש להשוות בכלל בין הסתה לרצח ראש ממשלה? תשמע, אתה יודע מה? זה מטורף לחלוטין, זה מטורף לחלוטין, ואותו מנדלבליט קשקשן שמדבר כאן על שוחד בחירות, זה שוחד בחירות מטעמו של מנדלבליט. זה לפגוע בראש ממשלה, מנדלבליט מאשר את הדברים האלה לכאורה כדי לפגוע בראש הממשלה בבחירות. זה הסיפור. בגלל זה כל הדברים שהוא עושה, ומנדלבליט נמצא בניגוד עניינים. כי ראש ממשלה הזה הוא לא טוב למנדלבליט, הימין לא טוב למנדלבליט. למה הימין לא טוב למנדלבליט, ארז, תשאל אותי? אני אגיד לך. כי קלטותיו יחשפו. כי יבוא פרקליט מדינה חדש, ואשר לא ידע את מנדלבליט, ויגיד לו, אדוני, ברוח פורים עכשיו שמתקרב, אשר לא ידע, אדוני, אצלי אתה לא יכול להיות בתפקיד יועמ"ש, כי א' לא מתאים, ב' ביצעת בעבר עבירות, ג' אתה לא נקי, אתה לא יכול להיות נקי, אתה לא יכול לעבור ועדת איתור אם הוועדה שמאתרת לא יודעת לאתר את החומר שלך, לא יודע בכלל מי אתה. אתה לא יכול. יבוא פרקליט כזה, תבוא ממשלה חדשה בעזרת השם, תגיד לו, אדוני, אתה לא יכול לייעץ לנו כי אתה לא כשר. אתה לא כשיר ולא כשר. ועכשיו בוא ניקח רק את החלק הזה, ארז, תן לי עוד משפט אחד. נשים בצד את החלק הזה ונדבר על החלק המקצועי. בית המשפט אומר למנדלבליט, הלו, אתה חובבנצ'יק. אתה חובבן, תביא לי את השחור מול המקור, נבדוק שלא תימטע אותנו, שלא שיקרת אותנו. זה מה שאומר בית המשפט, הרי למנדלבליט עם כל ההערות האלה, למנדלבליט וחבורת הפרקליטים שם, שגם לתפור לא יודעים. זה לא בסדר, וזה לא בסדר, ואין אישורים לחקירות, ואין אישור לזה, ואין אישור לזה. ואגב, מי שמתבלבל, גם אם היו אישורים, אין שם כלום. נאשם, שנאשם בשורה של... עשרות מעשים או מאות דברים וראיות שהוא אפילו לא נחקר עליהן. איזה חובבנות, ארז, איך אחד כזה יכול להיות בתפקיד היועץ המשפטי של הממשלה, איך הוא יכול להיות? אתה יודע, אנחנו מדברים פה על דברים, אנשים לא מבינים, יועץ משפטי של הממשלה זה מייעץ בדברים מדיניים, בדברים ביטחוניים שאפילו לא, אתה יודע, לא עולים על הפרק, הציבור אפילו לא נחשף לחלק מהדברים, דברים שבעניינם צנזורה, כל דבר הוא מתערב, אפילו אתמול בעניין הזה שאנחנו לא יכולים להרחיב עליו, גם שם יש התערבות של יועמ"ש, הוא נמצא בכל מקום. איך חובבן עזוי כזה, שאסור לשבת ליד הספסל שלו בבית, שהוא בפרשת משפטים עושים עוצר בפתח תקווה, כדי שלא יעצרו בטעות מישהו ברחוב, איך אחד כזה בכלל יכול להיות בתפקיד, ארז? אני לא מצליח להבין את זה. לא מצליח להבין את זה. אתה יודע מה, בועז? תשמע, התחלנו מהשלטים האלה, ועברנו אליו, וכל הדברים האלה בועז מוסיפים מנדטים לליכוד, מוסיפים מנדטים לימין, יביאו לניצחון שלנו בבחירות. וזה הקטע הכי הזוי בועז, שהם לא מבינים את זה. אתה יודע, מאלה,
אתה מדבר, אתה יודע, באמת מהלב והכל, ואני שומע את האמת בוקעת מהקול שלך. אני, אתה יודע, מסתכל על הדברים רגע, כאילו מבחוץ, בסדר? כאילו שזה לא מעצבן אותי, זה מרתיח אותי, אבל כאילו שזה לא מעצבן אותי. הם מטומטמים בו אז. הם לא מבינים שהם מביאים לניצחון הימין, שבשלטים האלה, בהשוואות, אתה ראית בו אז את ההשוואות של נתניהו למנגלה? כן, אבל אני חייב להגיד לך, במה אני לא מסכים איתך? כן. זה לא מה שמביא לניצחון הימין. הימין כאן מנצח... רגע, הימין כאן מנצח בחירות אחר בחירות. אגב, גם כשהייתה ממשלה עכשיו פריטטית, הזויה, פתטית, גם כאן הימין ניצח. זה שליברמן גנב את הקולות של המצביעים שלו, אבל זה מצביעי ימין ברובם, אנחנו יודעים את זה, נכון. אנחנו מכירים את הציבור הזה. יש בחלקם הרבה יותר קיצוניים בימין מאשר אחרים. אז יש כאן גניבה, זה פשוט עשה, אתה יודע, ממש שוד, שוד בחירות מה שהאיש הזה עשה ומחזיק אותנו את כל המדינה הזאת, ובגללו אנחנו בבחירות הרביעיות, בעיקר בגללו. אבל יש כאן, הימין לא מצביע בגלל מנדלבליט או בגלל מה שנחשף. הימין מצביע כי עם ישראל ברובו, בתפיסתו, בעד ארץ ישראל השלמה, בעד מסורת ישראל, בעד לשמור על השבת, בעד לשמור על כשרות. מי שרוצה במסעדה אחרת שיכנס, אבל בן אדם רוצה את הערכים היהודיים שלו. נכון. הוא בעד שכאן ראש השנה שלנו זה ראש המשנה ולא קריסמס. וכל השטויות האלה שיש מסביב, כי כולם מפחדים לדבר, אסור לדבר על זה, אם אתה תגיד לו קריסמס, יעשו עליך ככה. לא קריסמס, אנחנו מדינה יהודית, אנחנו לא גרים בהולנד, מה לעשות? לא גרים בלונדון. אתה יודע, פה, יש פה חבורה של פחדנים. אני לא מעניין אותי מה יכתבו עליי, מה יגידו עליי, אתה יודע, גם, אתה יודע, גם מי כותב, אתה יודע, בוא. אבל בוא נשים את הדברים על השולחן. אנחנו, המדינה הזאת ברובה, אנשים שרוצים לשמור, ברוב מוחלט, אנשים שרוצים לשמור על המסורת, על היהדות שלהם ועל צביונה של המדינה היהודית. זה מה שהם רוצים, זה לא קשור למנדלבליט. זה תוספת לכל הסיפור. נכון אבל, אני מדבר בו אז על הקולות הצפים, שהם צריכים להעביר את השניים, שלושה מנדטים בתמונת המצב הפוליטית כרגע, מצד לצד. וזה מה שעוזר להם לעבור. אתה צודק ואתה צדקת גם מקודם ש-70 או 80 אחוז מהקול היהודי במדינת ישראל בעד הימין, הוא ימני והוא בעד נתניהו בסופו של דבר, וכל זה אתה צודק, ותומכי מחבלים צריך להשאיר בחוץ. ובכלל, כשמדברים על מדינה יהודית, אני חושב שזה לא קשור רק לתומכי מחבלים. מה לעשות שיהודים צריכים להחליט על מדינה יהודית ומדינת... יהודים קמה פה, ולא שום מדינה אחרת, ולא מדינת כל אזרחיה. אבל בוא נשים את זה רגע בצד. כשאנחנו מסתכלים על השניים, שלושה מנדטים של קולות מתלבטים בו, אז ואתה מכיר אותם, ואני מכיר אותם, וכולם מכירים אותם, והם תוהים מה הם צריכים לעשות, הם רואים את הטירוף הזה, הם רואים את ההשוואות של ראש ממשלת ישראל למנגלה, בגלל חיסונים, בוא, אז לא בגלל שום דבר אחר, לא בגלל צוללות, לא בגלל כלום, בגלל חיסונים. משווים אותו לניסויים שעשו הנאצים בתינוקות יהודים, בילדים יהודים. אתה יודע, רואים את הטירוף הזה, רואים את השלטים האלה, רואים את כל ההשוואות לאושוויץ ולכל הדברים האלה, ובועז, אנשים רואים את זה ואומרים, הם מטורפים, הם קוקיות, וחוזרים הביתה, חוזרים לנורמליות, והם לא מבינים את זה, והם מטומטמים, ושהמשיכו להיות מטומטמים. אתה יודע מה, גם פה אני לא יודע אם זה לא... אם המשטרה הייתה מורידה את השלטים האלה בשנייה הראשונה, בועז, לא יודע אם זה היה פחות טוב. אולי עדיף שנראה את זה... אגב, הקטע המצחיק הוא שהשמאל אומר, ראש הממשלה הוא האישיות הכי מאובטחת, אז למה לא... זה בסדר להסיט נגדו, כי הוא ממילא מאובטח. נו, לא צריך להגיד על זה יותר מזה. אבל אתה יודע מה בא? אז בתקופת בחירות שהמשיכו עם הטמטום הזה, שהמשיכו עם הטירוף הזה, אנשים רואים את כל מסיבות הקורונה המופקרות בבלפור, רואים את כל הדמויות ההזויות שם, רואים כן, האוזן דבר שלנו, יאללה, בואו, אנחנו ארץ חייבים הפסקונת, ואנחנו מיד חוזרים. יאללה. עדכונים שוטפים, בכל מקום ובכל זמן. באתר, ביישומון וברשתות החברתיות. ערוץ 20, הקול של העם. ה-
הגן הקסום של גוש דן מחכה לכם בסדרה הירוקה הזור. ארבעה בניינים עם סדרה ירוקה ומרווחת לדיירי הפרויקט. בואו ליהנות מהנוף הפתוח והקרבה לתל אביב. נותרו לנו דירות אחרונות, דירות גן, פנטאוזים מדהימים. הצטרפו למאות המשפחות שבחרו לגור בסדרה הירוקה הזו, הגן הקסום של גוש דן. לגור 7 דקות מתל אביב, 5 דקות מחולון, בלב גוש דן. פנטאוזים מרווחים, דירות גן עם גינות ענקיות. כוכבית 5774. העיניים צורבות, יבשות, סדרת הילוקומוד המסייעת בטיפול ביובש בעיניים. הצוות בבית ספר הוא מאוד חם, מאוד אכפתי. הם מקבלים את כל ילד עם לב פתוח, עם החיבוק, עם המילה הטובה. הילדים שלי פשוט משוגעים על הבית ספר. הם נהנים. בית הספר שובו מצוינות וערכים באהבה. מישהו יעשה טעות. עשרה כמה שפחות, פי שניים סיכוי לחיות. סעו לאט יותר, לא מתים מזה. העניין הזה שבא בן אדם ונותן בראש, וכאילו, אבל הוא נראה ככה, יכול לתפוס איזה שהוא יהודי בעולם, שווה הכל, כי לגמרי. אין לדעת איפה הקדוש ברוך הוא יביץ. לגמרי. ברק גרוסברג יספר על המוזיקה שלו שבאה לחבר בין רוק לחסידות הערב ב10:30. חזרנו. ארז, תשמע, בוא תראה. קודם כל, אנחנו מכינים לכם עוד סרטונים כרגע שמקבלים ממש עכשיו מהשלג, וגם לפני זמן קצר שלחו לי פה תמונה של עץ שקרס ברעננה, ואני רואה אותו שוכב ככה על כלי רכב. אולי זה הרכב שלך, או שהרכב שלך פה בעצם, ארז. הרכב שלי פה. אבל אתה לא היית ברעננה היום. מה לי ברעננה? אני מאלקנה לפה לשם. קובי פינקלר, אולי אתה הולך לבקר אותו, אולי הוא שם, אני יודע מה. טוב, לא יודע, אבל לא מה, אנחנו נבדוק שלא יפגע באף אחד, ורק שיהיו כולנו בריאים. זה הרקע של קודם מרמת הגולן. עוד מעט אנחנו נראה עוד סרטונים מרמת הגולן חדשים. תענוג. ואני רוצה לספר לך ככה, הנה מה שאמרתי לך שאני אספר לך. הבוקר קיבלנו הודעה מארגון שורת הדין, ארגון הנפלא הזה של ניצנה, אתה יודע, הם באים ככה עם הצעת חוק כזאת, של הצעה שנקראת הפלישה לאג, שתאסור על ישראלים לשתף פעולה עם בית הדין הפלילי הבינלאומי. אני קורא לך רגע טיפה, תרשה לי. לאחר החלטת בית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג לאפשר לתובעת לפתוח בחקירה נגד ישראל בגין פשעי מלחמה, התגובה הישראלית לא מאחרת לבוא. ארגון שורת הדין מציע הצעת חוק חדשה, תעניק רשת ביטחון משפטית לחיילי צה"ל וראשי המדינה בפני בית הדין הבינלאומי בהאג. בין הסעיפים, איסור פלילי למסירת מידע וסיוע לבית הדין בהאג, שעונשו עד 5 שנות מאסר, איסור הסגרת גורמים ישראלים, מימון הוצאות הגנה משפטיות בפני בית הדין הפלילי הבינלאומי, והטלת סנקציות כנגד בית הדין הגורמים הפועלים לטובתו. אני חייב להגיד לך שאני מאושר, ראיתי את זה בבוקר. ואני בטוח שממשלת ימין דבר כזה עובר, אתה יודע מה, אולי גם קצת בקולות המרכז, אבל אני מנסה להבין, ארז, שהוא בית הדין בהאג, מה הם שוברים שתיקה בצלם כאן, שהם מוסרים מידע על חיילים, שאני בטוח שבחלק מהמקרים הוא שקרי, ראינו דבר אחד שבטוח הוא שקרי לאחד או לשם, שהוא סיפר שהוא שבר רגליים, אדוני סחרוב, אתה זוכר אז, ושבדקו את הסיפור הזה, אז כן, לא,
אז או שהוא שיקר, או שהיה משהו שם, הכל, זאת אומרת, היה שקר שם בכל מקרה בעניין הזה. ולכן, אתה יודע מה, לא, מה, לא קודם אני אהירך, לא קודם פה בארץ, להבדיל אני אהירך, לא קשור, כן, אבל לא קודם פה בארץ למנוע מסירת מידע על חיילים? מכפיש וגם בטח שקרי? בוודאי, בוודאי, זה חובה, ושוב, זה עוד סיבה, בועז, למה אנחנו חייבים פה ממשלת ימין, זה ממש, באמת, באמת, הפעם זה בנפשנו, בועז, אנחנו בתקופה כל כך קריטית, עם כל כך הרבה מאבקים, שבראשם המאבק על דמותה היהודית של מדינת ישראל, אבל זה משליך על הכל, זה משליך על מערכת המשפט, זה משליך על בית הדין בהאג, זה משליך על ההתנהלות מול ביידן, זה משליך על הכל, בועז, זה משליך על איראן, כל הדברים האלה, בועז, מתנקזים בסופו של דבר לבחירות האלה, וכל הכבוד באמת לארגון הזה, באמת, הוא חייב לקבל תמיכה של ממשלת ימין אחרי הבחירות. אסור שתהיה ממשלת יאיר לפיד, אסור שגם תהיה ממשלה פריטטית, ראינו, זה לא עובד. הדברים האלה פשוט לא עובדים. וגם אסור שתהיה ממשלת ימין שהיא כאילו ימין. אתה יודע, גם זה צריך לומר. פה צריך פעם אחת באמת ימין על מלא, ואתה יודע מה, ימין השם רוממה. ממשלה שצריכה לעבוד, ובדרך תפיסת העולם היהודית, על פי מסורת, ואתה יודע, למה אני אומר על פי מסורת? כי לפי המסורת, אז יש לזה השלכות. זה ישראל השלמה, זה בנייה ביהודה ושומרון, אתה גר באלקנה, אתה יודע. אני לא מצליח להבין, תגיד לי, כמה שנים אלקנה נראית אותו דבר? פה יש לי הפתעה בשבילך, בועז. עזב אותי עוד שני בתים, כמה, לא. אני מדבר איתך על עוד כפול, להכפיל, פי שלוש, פי ארבע. אלקנה הולכת להיות מוכפלת בשנים הקרובות. הולכת להיות מוכפלת. למה זה לא קרה לפני 10 שנים? לא, כבר היום יש גידול של 35%. אבל יש הגירה החיובית בכל השומרון, וזה גם מילודה. צריך לומר, לא, ללא ספק. אני חי את המספרים, תאמין לי, קשה להתווכח איתי שם במקרה הזה, אבל עדיין אני אומר לך, זה דברים שאתה מצפה שב-20 שנה האחרונות, למשל, היינו מוסיפים לפחות 250-300 אלף יחידות דיור. מה קרה? ליד הבית שלי בונים 7,000 יחידות דיור. אז מה, בכל השומרון אין 2,000. נכון. זה הזיה. גם לקחת את אלקנה שהיא, אתה יודע, מערב השומרון, דוגמה, כן. ובגושי ההתיישבות והכל, בוא ניקח את המקומות החשובים באמת, אתה יודע, עוטף שכם, E1, חוצה שומרון, הר חברון, אלה המקומות החשובים והאסטרטגיים בועז שבהם צריך לבנות. ואיך גם לגזרה צד שני של מגודותן, צפון מערב השומרון, אתה הולך לשם, לאזור הזה, יש שם רצועה של 10 קילומטר ריקה כמו לא יודע, אתה יודע, יש שם עוד הרבה דברים. טוב, חברים, אנחנו נסיים את השעה הראשונה, אחריה עוד קצת תמונות של שלג וכולי, יערה זרת איתנו, נעשה פוליטיקה, נעשה כל מה בא לכם, יש לנו עוד שעה שלמה. הפסקונת מזק, ואנחנו חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו, בוקר טוב לצפונה של ישראל המושלגת, איזה תענוג, ארז, ככה בזמן שהכנת לי קפה ואני מריח את האל עכשיו. לא, שלא תחשבו שרק ארז מכין פה קפה, גם אני מכין, לא, זה לא שאנחנו פה מתחלקים במטלות. תענוג, תענוג כאן. מי שבא עם הניבה מכין את הקפה. ככה זה עובד. לא, זה לא תקע, זה בדרך כלל אני, כן, בדיוק. אני בא פעם בשנה, אתה כאילו אומר פעם אחת בשנה אני מכין קפה. בעצם מי שבא בלי זה התה. טוב, חברים, אנחנו בשעה השנייה שלנו כאן, עוד מעט אנחנו שוב קצת פוליטיקה וכל הזה, אני רואה גם את כל התגובות היפהפיות שלכם, תענוג. בואו שם בקונטרול בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, תראו לנו קצת שלג ממה שעוד אין בירושלים, ממה שיש בצפון. הנה, הכנו לכם עוד סרטונים, שימו על המסך ככה מלא, עזבו אותי ואת ארז עכשיו. בואו תראו איזה יופי, הנה, תראה ארז. אך. האמת, לא בא עכשיו לעזוב את הכל לנסוע? לגמרי, לגמרי. אז בוא ניסע. בוא ניסע. 10. ניסע לשם, בטל את הפגישות שלך. מי בא בקור הזה ב... אתה יודע, איך זה היה בגשש פעם? בחום הזה, זה בקור הזה. אני חשבתי שאתה מציע לי לעזוב עכשיו ולנסוע, ואז לחזור לפגישות שלי, אבל... תוכנית, לפני הכל, אתה יודע, צריך לתת לעם ישראל את המנה היומית, ככה. גם מספיק משגעים אותם כל היום. שימו לב לתמונות האלה, איזה יופי, הנה, זה צילום רחפן כזה, ככה, מלמעלה. איזה יופי, איזה תמונות. לכו לטייל, חברים, כמה שאפשר, במסגרת החוק ותקנות הקורונה.
צריך לומר, ארז, עדיין אנחנו גם לא חוזרים עוד לבתי הכנסת. כל כך אני מתגעגע לאיזה תפילת שבת. אתה יודע, אני מתפלל כאן, לא רחוק מכאן, שתי דקות נסיעה מהאולפן שלנו כאן, בית הכנסת משכן זבולון בקריית אתא, שזה ככה, בית כנסת של המון, המון, לא מדובר בעשרות, מעל, אתה יודע, אתה יושב ככה איזה 200 איש ביחד ומתפלל כל שבת, ופשוט, אתה יודע, עשירים, וזה כל מי שאתה יודע, רגיל לזה, וזה פתאום, זה חסר, זה חסר, אין ספק, חסרים הרבה דברים, אתה יודע, כל ה... להסתובב בקניון, בסדר? כל הדברים האלה מסביב, והנה אנחנו מקבלים עכשיו מהחבר'ה בשומרון, מאסתר אלוש, דוברת המועצה, שמספרת לנו כרגע ששלג החל לרדת בהר ברכה. אוי, ארז, עזוב פגישות, צריך חזרה לאלקנה. לתפוס את השלג בדרך. הבעיה של אלקנה 300 מטר מעל פני הים, וזה לא מספיק, אנחנו לא נקבל שלג. לא בסבב הזה היה פעם, אבל בסבב הזה אנחנו לא נקבל, אבל תדע, טוב, אולי... טוב, יש לכם חברים את העץ שקרץ שם, שקרס ברעננה? קרס. יש לנו? הנה. שימו לב, שימו רגע בגדול, נסביר מה אנחנו רואים, שנראה קצת יותר את התמונה. יופי, זה ממש לפני שעה קלה שלח לנו מי שכתוב שם על המסך, אני לא רואה מרחוק. מה כתוב, ארז? רענן. זה רחוק מדי. אריאל נוקאי, הוא שלח לנו את התמונה הזאת. אנחנו רואים כאן עץ שקרס ברענן, אתה רואה גם כלי רכב שם, בתקווה שהנזק לא רציני. אבל לפני הכל אין נפגעים, וזה מה שחשוב. נפגעים בדיוק. ולצערי, יהיו לנו עוד כאלה. וזה הבוקר שלנו, חברים, אפשר להמשיך להראות ברקע תמונות של שלג. גם בזמן שאנחנו נדבר עם יערה זרת, שכבר תלו לנו אותה על הקו, על פוליטיקה, גם אז אפשר להראות ברקע את תמונות השלג וכל מה שקורה בארץ, שזה קצת... אתה מרכך. ירגיע, בדיוק, בדיוק, ארז. אמרת את המילה הנכונה. יש לכם 700 סרטונים, ואתם חוזרים, מראים לנו את אותו סרטון. אז עוד מעט, זה נכון שלבן הכל נראה אותו דבר, אבל יש באמת דברים מהממים מהבוקר הזה. תמונות נפלאות, וזה הנה רמת הגולן, מוקדם יותר. צריך לומר, ארז, מה שאנחנו רואים כרגע זה התמונות שמגיעות מרמת הגולן, מהצפון, מהר מירון, מהגזרה הזאת, צפת כבר גם כן יש לנו שם בגזרה, ורואים את התמונות האלה, אוטוטו ירושלים, אנחנו שומעים עכשיו גם כן כבר הר ברכה שמתחיל לרדת שלג, עדיין לא נערם, כן. גוש הציון אנחנו יודעים תמיד שנמצאת בסבבים נכון. האלה. יופי של מדינה, הכל לבן, אבל היופי הזה הוא בטבע, בפוליטיקה. יערה זרת, תגיד לכם שהכל כל כך לא יפה. בוקר טוב, יערה. בוקר טוב. למה אתם מזמינים אותי גם לטיולים בצפון? המוזמנת. מוזמנת. יש לך עד 10 להגיע לפה לאולפן, ויאללה. אני עוד רציתי להתאר שמחוץ לחלון שלי ראיתי ברד. אתם עכשיו מדברים איתי על... אני רואה את התמונות של השלג, אז כבר אין לי במה להשוויץ. אנחנו באולפן פה חם לנו מהתאורה ומהמסכים וזה. כשנצא... אנשים לא יודעים, אנחנו לפעמים פה, כשיורד מבול בחוץ, מדליקים את המזגן. כי חם פה. אנשים לא יודעים, אבל כשאנחנו נצא מפה מהאולפן, קבל את החומר הזה, את הקור, את הכיף. כן, יערה זרת, טוב, היו איתנו גם קארי, גם בן גביר, הכל קול יעקב, אנחנו שומעים את אותם קולות, שומעים את אותם דברים, כולם מתפללים, משתוקקים לממשלת הימין על מלא, 61 לפחות על מלא. כן. שוב, מה, לאיפה אנחנו הולכים? תראה, האמת פה, דיברתם קודם, בסשן הקודם דיברתם על מנדלבליט, ואני חושבת שבאמת אם אנחנו מסתכלים על זה כרגע, וכל פעם, אתה יודע, חברי ליכוד שמתראיינים אצלי, תמיד אני אומרת להם, בסוף מנדלבליט מנהל אתכם, אז מה כל הדיבורים וכל הזה? ואנחנו רואים גם אתמול בוטלה ישיבת הממשלה שהייתה צריכה, ישיבה לפחות בין שר האוצר, ראש הממשלה, ובני גנץ, בני גנץ ביטל אותה, אותה ישיבה שהיו צריכים לדון במענקים לאזרחים, ובני גנץ נאחז במנדלבליט ואומר שעד שמנדלבליט לא מאשר את זה, מבחינתו זה שוחד בחירות, כן, ככה בני גנץ מתייחס לאזרחי מדינת ישראל, לאותם בעלי עסקים עצמאים שצריכים את הכסף הזה עכשיו, והישיבה הזו מתבטלת, ובאותו יום אנחנו גם מתבשרים על החוות דעת בעניינה של אבתיסאם מראענה, יושבת לי אתמול, מתראיין איתמר בן גביר אתמול אצלי באולפן, ואומר, אם היה כתוב שם, בפוסט הזה של אבתיסאם מראענה שצריך להרוס את זיכרון יעקב, אם היה כתוב כפר קאסם, אום אל פחם או כל מקום אחר, ואם היה השם בן גביר או
או גופשטיין או מישהו כזה, אז לא רק שהמועמדות מתבטלת ומנדלבליט חוות הדעת הייתה אחרת לגמרי, כנראה שגם זה היה מגיע לעניין פלילי או משהו מהסוג הזה. כלומר, אנחנו רואים ממש איך מנדלבליט פה שחקן פוליטי מלא מלא, דיברת על זה קודם, דיברת ברחבה קודם, אבל ממש שחקן פוליטי מלא מלא מתערב בתוך הפוליטיקה שלנו, תוחב את ידו ומשחק את כל המשחק. זה לא רק שחקן פוליטי, זה לא רק שחקן פוליטי, זה מסי, זה השחקן המרכזי. כן, כן, וזה כמובן המרכזי. זה מתחבר למשפט. אגב, שימו לב, אנחנו ביום רביעי, לפני שבוע וחצי יום שני, היה הדיון בעניינו של ראש הממשלה. עד רגע זה אין עדיין חוות דעת של השופטים, החלטה שלהם, בעניין אישורי היועץ המשפטי לפתיחה בחקירה. זה אומר, ושאלתי גם השבוע את יוסי פוקס בעניין הזה, זה אומר הרבה. זה אומר שכנראה שהשופטים לא מקלים ראש בעניין הזה, הם רוצים לכתוב חוות דעת. או שהם שוברים את הראש איך להכשיר את השרץ, כי מבחינה ציבורית זה הרי הרע. יכול להיות, אני חושבת שאי אפשר לברוח משם, אבל זה מעיד הרבה אחרי שאנחנו שומעים את דוברי הפרקליטות והיועמ"ש בתקשורת שמספרים לנו שזה עניין טכני וזה לא כזה נורא והכל נמצא והשיעורים נמצאים. אז אנחנו מחכים להחלטת השופטים, אבל שימו לב, לעניין הזה עבר כבר מעל שבוע ואין עדיין החלטה, וזה לא סתם, וזה גם, אגב, אותם דוברים שמספרים לנו, וגם לזה התייחסת, שלא חייבים לחקור הכל, לא חייבים לחקור את כל המקרים, זה בסדר. ראיינתי את אחד מהם השבוע ואמרתי לו, רגע, אם אני שדדתי ארבעה בנקים וחקרו אותי רק על שלושה, אז זה בסדר? יכולים להגיש לי כתב אישום גם על השוד הרביעי? הוא אמר לי, כן, זה בסדר, זה מקובל. אז זה הפרסה הזאת, ובראש עומד מנדלבליט. בראש עומד מנדלבליט, זה תמיד בעניין הזה צריך לזכור. הוא חתום על כתב האישום הזה, הוא חתום על כל המהלכים האלה, והוא מנהל פה עכשיו את מה שקורה עם הממשלה. כן מענקים, לא מענקים, כן תתמודד, לא תתמודד. הכל בסוף מתנגד לאדם אחד. כן, ירה, אני רוצה באמת לחזור לעניין של המענקים, כי יש פה משהו, נקודה מעניינת, שאנשים לא מבינים אותה. גנץ אומר, כדברייך, הזכרת את זה שהוא ביטל את הפגישה עם ראש הממשלה ושר האוצר, פשוט לא הגיע, אמר, אני לא מגיע לפגישה על התוכנית הכלכלית. נכון. עכשיו, הוא אומר, כמו שאת אומרת, אני רוצה שמנדלבליט יאשר את התוכנית כדי שאני אגיע לפגישה. מנדלבליט אומר, מה יש לו לאשר בכלל? מה יש לו לדון בזה? הוא לא רואה תוכנית. זאת אומרת, גנץ ונתניהו וקאץ צריכים לשבת, להחליט מה מתוך התוכנית אולי עובר, מה לא עובר, להביא אותה לממשלה, ואז היועמ"ש אולי אמור, גם הוא לא אמור להגיד מה דעתו, זה לא שייך אליו, זה לא רלוונטי, אבל בואי נניח שכן, אז הוא אמור להגיד מה דעתו. הוא לא יגיד מה דעתו עכשיו, כי אין תוכנית, כי הוא לא רואה את התוכנית, כי התוכנית לא הוסכמה בממשלה, וגנץ אומר, אני מחכה לו, יופי. זה מתואם, אני לא יודע אם זה בכלל מתואם ביניהם, או שזה טמטום, או שזה מתואם בקריצת עין. היום אבל בני גנץ מחזיק יותר תיקים ביותו אדם אחד, לא כל המפלגה, רק אדם אחד בני כן. גנץ מחזיק יותר תיקים מהשווי מנדטים שלו בסקרים היום. לפי הלך הרוח הציבורי אנחנו מבינים שזה גם נכון, הוא לא, בוא נגיד שאם, אנחנו לא יכולים לדמיין עכשיו שלבני גנץ יש 10 מנדטים, כן? זה הוא נע בין 4-5 מנדטים, יש לו יותר תיקים משווי המנדטים שלו היום בסקרים. זה האיש בני גנץ שהיום מנסה לטרפד את כל המהלכים. אבל אני לוקחת אתכם למפלגה אחרת, אני לוקחת אתכם לתקווה חדשה. אתמול מתפרסמות ידיעות שיש פיצוצים בתוך קמפיין תקווה חדשה. פרויקט לינקולן, כן, אותו פרויקט שהביאו כאיזו בשורה גדולה ואמרו שאלה אנשים שעשו את הקמפיין לעשות דה-לגיטימציה או להשחיר את שמו של טראמפ בארצות הברית, שגדעון סער הביא אותם וזה עלה לו לא מעט כסף. אתמול אנחנו מתבשרים שיש שם תקלה, נקרא לסיפור הזה. גדעון סער מוציא הודעה שמדובר בעניין כספי. בואו חברים, הם הבינו שגם הדבר הזה לא מצליח. אני מזכירה לכם את הקמפיין הבאמת בזוי שלו על הברדק ועל הניסיון ככה להלעיג את נבחרי הציבור של הליכוד. היה שם אפילו, אני תמיד אמרתי שמרגיש שם איזה עניין עדתי, הסרטון הזה שבסופו שאשה ביטון נכנסת, ובקיצור,
הדבר הזה פשוט מתחרבש לגדעון צער, הם הולכים להיפרד מפרויקט לינקולן, הכל מרגיש כבלוף אחד גדול, ואנחנו רואים, בסופו של דבר גדעון צער צולל בסקרים, גם בעניין הזה, אנחנו רואים איך המפלגה הזאת שקמה על כל האג'נדה שלה, ושאלתי בהתחלה מה האג'נדה שלכם, אני אזכיר לכם, אחד הסרטונים הראשונים שגדעון צער הוציא, זה להגבלת כהונת ראש ממשלה. זה אידיאולוגיה. מגיע מפלגה חדשה, מקים מפלגה חדשה, במקום לתת לנו איזשהו דרך, יש לו סינת נתניהו, ואחד הדגלים הראשונים שהוא מביא זה הגבלת כהונת ראש ממשלה, אז הכל ברור, הדבר הזה פשוט לא עובד. פשוט לא עובד. יש שתי מפלגות בעצם היום, שאף אחד לא מבין לאן הן הולכות ולאן הן חותרות. זה בעצם תקווה חדשה, שנאה חדשה אני קורא לה, וימינה. אף אחד לא מבין לאן הם הולכות, מסרים סותרים, כל אחד שם אומר משהו אחר. אבל אני רוצה לקחת אותך רגע למפלגה אחרת, לציונות הדתית, כי אני שמעתי ביומיים שלושה האחרונים, בכלל בשבוע האחרון שמעתי וקראתי התבטאויות גם של בצלאל סמוטריץ' וגם של שמחה רוטמן, על בן גביר. והם אומרים, בן גביר ראוי, בן גביר שותף שלנו, בן גביר יקבל איזה תפקידים שהוא רוצה, אף אחד לא ימנע ממנו לקבל מה שהוא רוצה, וזה כל כך שונה. אני הייתי במועד א' של הבחירות, בבית היהודי, וראיתי איך כולם דיברו, יש לנו כאבי בטן מההסכם עם בן גביר, אבל זה רק בלוק טכני, ואנחנו חייבים את זה כדי לעבור. פה באים ואומרים, חבר'ה, הוא ראוי, הוא שותף שלנו, למרות שזה גם בלוק טכני. קודם כל, זו אסטרטגיה נכונה, מעבר לזה שצריכים להגיד את האמת? אני חושב, קודם כל, בוא נחלק את התשובה הזאת לכמה. תשמע, הסיפור הזה של לעשות דה-לגיטימציה לאנשים בימין, זה סיפור מוכר וידוע. עשו את זה לסמוטריץ' רק לפני כמה מערכות בחירות, לפני שנה ומשהו. כל הזמן שמו את התמונה של סמוטריץ' והחזירו דברים מהעבר שהוא עבר, והתעלמו מהפעילות הפרלמנטרית המעולה של בצלאל סמוטריץ'. הכל הדבר הזה, נכון. הניסיון הזה כל הזמן לתפוס מישהו ולעשות לו דה-לגיטימציה. וכשאנחנו מדברים על אנשים במערכת הפוליטית, שאני חלילה לא עושה שום השוואה בין האנשים האלה, אז כולם אומרים לנו, רגע, אבל יש פה את בן גביר ובן גביר אמר. אני לא נכנסת למשחק הזה של הדה-לגיטימציה של אנשים בימין. אני הבנתי את התרגיל של התקשורת הישראלית, ואני מאוד שמחה שבצלאל סמוטריץ' לא הולך למקום הזה, או שהוא לקח צעד אחורה מהמקום הזה, וחבל לי על אנשי הליכוד, שאני רואה התנסות גדולה באמירות האלה, שעושים את הדבר הזה. אל תעשו דה-לגיטימציה, ובן גביר לא יכולים לקחת לו את זה, שהוא באמת נלחם על זכויות אדם. אתמול ישב אצלי באולפן ואמר, כשאני מחלק מרק חם בחורף או חטיפים, לחיילים, ללוחמים שנמצאים באזור שלי ששומרים עלינו, אני לא שואל אותו אם אתה ימני או שמאלני, ושאני עוזר לאנשים אני לא שואל אותם ימני שמאלני. אז הניסיון הזה כל הזמן לקחת מישהו מהימין לסרטט את הדלגיטימציה, אני מזכירה לכם שרק לפני כמה ימים הראו תמונה של נתניהו לצד מנסור עבאס ולצד בן גביר, כאילו שיכולים השניים האלה לשבת יחד, ואתם יודעים, זה כאילו עכשיו זה קמפיינים פוליטיים שהתקשורת מצטרפת אליהם. למה אנחנו צריכים לקחת חלק במשחק הזה? למה אני צריכה להיות חלק מהמשחק הזה? אני לא מוכנה להיות חלק מהמשחק הזה. פוליטיקאי שבא ומכשיר את הרשימה המשותפת, שברובה זה אנשים שתומכי טרור מעלים מחבלים. אני חייב להגיד לך, יערה, כן. את יודעת, בזמן שאת מדברת, את לא רואה אולי את המסך, אבל תחזירו את התמונות. תראו ככה ברקע, אם ראית את השלישייה קודם, לא את אלה, חברים, לא את אלה, אני מדבר על בן גביר. אל תעשו לי כאן את החיבור הזה. אבל לא מה, תראה, רואים בצד ימין את צבי סוכות, את בן גביר באמצע, ובצד שמאל את מיכאל בן ארי. בדיוק. הנה, אני רואה שאת... עם יערה אי אפשר, אתה הכל יודעת. יודעת, אתה דיברת בסשן הזה ככה, מה אמרת ככה, אתה לא יכול איתה לזוז סנטים. הנה, אתם רואים, צבי סוכות, סליחה, צבי סוכות, איתמר בן גביר ומיכאל בן ארי. חברים, זו שלישייה של אוהבי ארץ ישראל. הם אוהבי ארץ ישראל. אומרים עליהם, אתה יודע, כל ההמצאות האלה, את יודעת, יערה וגם ארז, אומרים עליהם קיצוניים, קיצוניים. הם קיצוניים באהבה שלהם לארץ ישראל.
קיצוניים באהבה לארץ ישראל, ככה צריך להיות מי שחי כאן, מי שאכפת לו מהמדינה הזאת, מי שאכפת לו מהארץ הזאת, ומי שמכיר את האנשים האלה, אגב, כולל, אני בכוונה מזכיר כאן את מיכאל בן-ארי, כי פסלו אותו סתם. מיכאל בן-ארי פנה וביקש לקבל את החומרים, כי הוא רוצה ללכת עם זה הלאה, משפטית, לא נותנים לו. לא, כי אין להם, אין להם שום דבר, סתם פסלו אותו כדי לפרק את המפלגה הזאת. אז זה הסיפור בהמשך לדברים שאת אומרת, יערה. למרות שאני חייב לסייג, כן. אני חייב לסייג, שנייה יערה, אני חייב לסייג את צבי סוכות בועז. תשמע, הוא חריג בין תושבי צער, אם אני לא טועה, הוא עדיין עם שתי כליות. אם אני לא טועה, אני לא רוצה להגיד סתם. אולי אתה טועה. אז הוא חריג בין תושבי צער. כן, התורמים הגדולים ביותר בארץ, תרומת כליות, זאת הערה יפה יפה במקום, אתה מקבל על זה דוספוע. כן, יערה. תשמעו, יש פה איזשהו עניין, אם כבר נכנסנו לעניין הזה, וגם דיברתם קודם ככה, זרקתם גם את השם שפי פז, אז אולי גם שווה להזכיר. תראו, יש פה איזשהו מקום של לעשות דלגיטימציה לפעילים חברתיים בימין ולאנשים של זכויות אדם בימין. כל השנים עשו את זה, כל השנים, אני מזכירה לכם, מי שהפגין נגד ההתנתקות, הפכו אותו לעבריין. עושים פליליזציה לפעילים חברתיים בימין. שפי פז, 60 יום, מעל 60 יום, בהגבלות, מעצר בית, אחרי זה הגבלות, היא צריכה היום מלווה וכו'. אתמול היא נעצרה עוד פעם מחקירה. אנחנו לא רואים מילה על הדבר הזה, ואני מחברת את זה בועז בשיחה הקודמת שלכם גם, בעניין של מה שקורה בירושלים עם הבלפוריסטים שם, עם המחאות. חלק מסעיפי האישום, בכתב אישום נגד שפי פז, זה על השחתת פני מקרקעין. יענו גרפיטי. תראו מה קורה בירושלים, תראו מה קורה בדרום תל אביב, ואת שפי פז עוצרים על גרפיטי בין השאר, כן? ועוד דבר אני אוסיף לכם בעניין הזה, אני פניתי למשטרה בזמנו, בזמן שעצרו את שפי, לפני כמה חודשים פניתי למשטרה ושאלתי את משטרת ישראל כמה אנשים נעצרו בירושלים על השחתת פני מקרקעין. הם מסרבים להגיב לי בעניין הזה. משטרת ישראל מסרבת להגיב לי בעניין הזה. אני מזכירה לכם, זה היה בסי של המחאות בבלפור, סי, כן? שהיו שם כמה אלפים, וכל המדרכות שם וכל הקירות היו מקושקשות בלך בלך הדוחה שלהם. משטרת ישראל לא מגיבה בעניין הזה. בסופו של דבר זה יסייע לשפי פז בעניין של אכיפה בררנית, כן, בבית המשפט. אבל שימו לב איך עושים דה-לגיטימציה לאנשים בימין. אם שפי פז היו קוראים לה אמיר אסכל, היום זה היה בכל העיתונים, עיתון הארץ, מאמרים, כל המהדורות בוקר, בכל מקום זה היה. אבל כאן עושים דה-לגיטימציה לאנשים. היום שאני מכירה את המקרה של שפי, אני מסתכלת על איתמר בן גביר ואני אומרת, אני לא משחקת במשחק הזה. לא משחקת במשחק הזה. את יודעת, ריססו ברחבי ארצנו על קשרים ועל חומות משהו, לא התגייסתי, משהו כזה, נכון? אתם מכירים את זה. השמאל עשה את הכותרות האלה בכל חור, מרסס על נזק לרכוש ציבורי והשחתת רכוש ציבורי. אני בזמנו פניתי לראשי ערים ופניתי לחקים בעניין הזה, בחלק מהמקומות מחקו, אבל עד היום מי שנוסע יכול לראות את הדברים האלה. משטרת ישראל אפילו לא פתחה בחקירה. זה גם הסתה לא להתגייס לצבא וגם נזק לרכוש ציבורי, וזה כל כך מתחבר לדברים שאת אומרת, יערה. אבל שוב, את יודעת מה? זה מחזיר אותי למקום אחד, לציר המרכזי, לשחקן המרכזי של הפוליטיקה, למנדלבליט. הזכרת את זה קודם. אמת. אמת, תשמע, ובסופו של דבר, אני, יש לי תחושה שאם זה לא היה כל העניין של הייעוץ המשפטי, אני לא מדברת עכשיו על תיקי ראש הממשלה, של הייעוץ המשפטי, מכל המקלות בגלגלים, היינו היום נראים, היינו במקום אחר לגמרי. במקום אחר לגמרי, גם מדברת על התיישבות הצעירה, גם תראו מה קורה עם מזבח יהושע, כל הסיפור הזה, יהושע בן נון. כל הדבר הזה, היינו נראים באמת, מדינת ישראל, גם דיברת על מדינה יהודית, הכל היה נראה אחרת לגמרי. זה פשוט חונטה משפטית, יועצים משפטיים וכו', שמנסים להשפיע, ויש כל דבר, כל דבר שאני אומרת, יש לך חדויות, מסמכים, אפשר לחפור בזה, מנסים להשפיע על, על הזהות שלנו, וגם על המדיניות של קובעי המדיניות כאן, ועל נבחרי הציבור. תגידי, יערה, השאלה שמטרידה אותי, במידה וחס וחלילה אין 61 לימין, כן. האם אנחנו הולכים לממשלת שמאל בראשות לפיד עם מרץ ועבודה בתמיכת המשותפת עם כל השותפים, שר, בנט וכולי, או שאנחנו הולכים לבחירות חמישיות? אין סיכוי. אז הבחירות חמישיות. דנו בזה אתמול בהרחבה,
תאמין לי, ארז, איך שאני רואה היום את ההתפלגות המנדטים, אני יודעת שאני לא נותנת הרבה ערך לסקרים, ואנחנו מסתכלים על מגמות, ותמיד אנחנו אומרים את זה, אבל גדעון סער בצלילה, בנט גם באיזשהו ככה, זה הולך כנראה, ככה להערכתי זה הולך להתייצב על איזשהו מספר כזה, 19 מנדטים, זו הערכתי, כן? 19 מנדטים בסקרים אצלו זה סכנת אחוז חסימה במציאות. לפי העבר. כן, ואני לא רואה, אני לא רואה, ואני חושבת ש... אגב, צריך להגיד, אתמול עברנו את המתחסן 4 מיליון. אני חושבת שהליכוד יעלה במנדטים, אני לא רואה, באמת, אולי אני תמימה, אולי זה, אני לא רואה את הסיטואציה הזאת שבכלל איכשהו זה הולך לכיוון הזה. לא, אבל בוא נדבר על הנקודה הזאת. יערה, אני חושב שאת מסכימה איתי לחלוטין. בנט לא יישב עם המשותפת, לא יעזור שום דבר. כן, כן, זה בדיוק, זה מה שאני אומרת. עם המשותפת לא, חד משמעית. אז בלי זה אין. אין בלי זה. בנט לא יישב עם המשותפת, וגם הנדל והאוזר, עם כל הביקורת שכפיהם, גם הם... נכון, הם גם הוכיחו את זה פעם אחת. הם הוכיחו את זה, והם לא יישבו עם המשותפת. ולכן, כשאני מסתכלת על הגושים בסקרים, מה שמציגים העוגות בטלוויזיה של הסקרים, ועושים גוש של 62 נגד נתניהו ובנט באמצע, זה גוש לא ריאלי, כי... מי שכבר הסכים לשבת איתם, הוא בבית, בוגי יעלון כבר בבית, הוא צלל עם הצוללת שלו, ונעלם. הוא באמת הסכים לשבת איתם, לא יאמן לאן הגיע האיש הזה. אגב, עופר שלח, הוא ממש זה שהכי דחף ביש עתיד להכשיר את המשותפת, הוא כל הזמן טפטף ללפיד בעניין הזה, הוא היה אסטרטג מאחורי העניין הזה, גם הוא בבית. אבל לפיד, אגב, אבל לפיד כבר, הוא שם את עצמו עם המשותפת אם צריך להקים ממשלה. אבל חברים, כשאתם רואים את העוגות של כן ביבי, לא ביבי וימינה באמצע, צריכים להוציא את המשותפת מהעוגה הזאת ולשים אותה בצד, ואז אנחנו נקבל את העוגה האמיתית, ולפי זה... של ממשלת שמאל שיכולה לקום. כן, כן, שומעים. טוב, יערה, לא שומעים טוב. כבר. טוב, אז תודו ליערה. אנחנו מסכימים בו אז. ליערה בעצם. בשמנו. כן, כפר אנחנו סבא. אנחנו מסכימים פה שזה או נתניהו או בחירות חמישיות בעצם. יש פה הסכמה, אני חושב. מה זאת אומרת? אין אופציה אחרת. אין אופציה אחרת. ארז, אז זהו, כל הסרטים שמנסים לצייר כאן, זה, הסיפור מבחינתי הוא לא או נתניהו או בחירות חמישיות. האם תהיה כאן, האם נתניהו או ימין על מלא? ממשלה שנתניהו יוכל לפעול בה, ולא רק ממשלת מעבר לבחירות הבאות. אבל אני מחזיר אותך בועז. ארז, לא יעזור כלום. בנט, שקד, מתן כהנה, דודי, לא ישבו בחיים. אתה יודע מה? השאלה... נגיד לך גם, גם לא עם הקיצונית ממפלגת העבודה. לא ישבו. הם לא ישבו את העין. אחרת הם גמרו את הקריירה, וגם בלי האחרת, אני אומר לך, אני מכיר את האנשים, אנחנו מכירים אותם היטב. השאלה אם יש סיכוי שהחרדים ילכו איתם בועז? איזה ילכו איתם? תגיד לי, החרדים ישבו עם ליברמן. חרדים ישבו עם ליברמן. בוא, אני שואל אותך. אז זה עוד נתניהו. עם הקקטוס הזה שכל היום מסית נגדם. אני מזכיר לך, בועז, ששאלתי את מתן כהנא פה, באולפן הזה, היינו ביחד שבוע שעבר, שאלתי את מתן כהנא אם תלכו תחת ממשלת נתניהו, או יפיד יציע לבנט רוטציה בשמאל, ומה מתן כהנא אמר? נעשה הכל כדי שבנט יהיה ראש ממשלה. זה מה שאומר. בסדר, שתי תשובות אני אענה לך. אחד, מתן כהנא לא קובע. שתיים, זו אסטרטגיה, כי אם הם, תראה, אם, בוא נצייר את המצב. אם בנט עכשיו בא אומר, אני יושב עם נתניהו, אוקיי? אני שואל אותך עכשיו שאלה, מה יש להצביע לו? כן. מה הם מוכרים שונה מהליכוד, מבחינת הציבוריות? אנחנו קורונה, אנחנו יש לנו תוכנית כלכלית. אז הקורונה זה לא נתניהו, כי הוא אומר בתפיסתו שתפיסתי שונה מנתניהו. אגב, הוא מטר מלהגיד שהוא הציונות הדתית והכל ולחזור לבתי הכנסת, כי הוא חוזר לאותה... הוא לא יכול להגיד, הוא סינדל את עצמו בעניין הזה. כל מערכות הבחירות הקודמות באז, אבל כל מערכות... מה, הוא כבר מפרסם בבתי הכנסת בעלונים, הוא פרסם השבת במקום ראשוני הפרסום ציונות שיקח כן. בנט קולות עוד קצת מהשמאל, ויביא אותם בסוף לימין, לא נורא. זה אחלה, אבל... כן, אז אבל זה מסתכל אחרי זה, בועז. אין... על פי כל מערכות הבחירות האחרונות, תיקח את המנדטים שלו בסקרים, ותיקח את המציאות, בועז, עם 10 מנדטים בסקרים, הבן אדם נמצא במציאות על גבול אחוז החסימה, אלא אם כן הבחירות האלה שונות... בסדר, אבל זה לא קשור לנקודה שאנחנו מדברים עליה, מי הוא יישב. זה לא קשור. נפתלי, בנט לא יישב... אם, בטח, רשימה משותפת זה בכלל לא השאלה, ואני אומר לך שגם אחרים, כי אחרת,
הוא מסיים את הקריירה שלו, ואני אומר לך שוב, אני חוזר ואומר, ואני אומר מסכים, את זה גם עם מספר ביודעין, גם אם הוא היה יודע שהוא לא מסיים את הקריירה, יש כאלה שהם קו אדום נכון, עבורו מסכים. ועבור החברים במפלגתו, זה לא יעבוד. מסכים. זה מסכים. לא יעבוד. אז זהו, טוב, תחשוב, הבית היהודי עם התמיכה, והוא כאילו הבטיח לשרה, בואו, לא עובד. אתה היחיד שזוכר את זה עוד נראה לי. לא, מאיה שקד כותבת לא מאמינה לבנט, אני יודע, זה נכון. תשמע, דעתי כולם יודעים, אני לא אוהב את המתקפות של בנט בעניין הקורונה, אני חושב שהם טועים שם לגמרי. אבל בואו, צריכים להגיד קצת את האמת, אתה לא יכול לזלזל באחינו היהודים, ולומר, כשהם הולכים לשתף פעולה עכשיו עם כאלה, אתה יודע, בנט יוצא סיירת מטכ"ל, זה לא בוגי אלון, בסדר? לא, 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 יש לו ערכים. זה לא בוגי אלון. מסכים לחלוטין. בוא, זה סיפור אחר לגמרי. אני מכיר קצת את בנט יותר טוב מהרבה אחרים, וגם את שקד, וגם את מתן כהנה, מההיכרות פה, מתן כהנה יותר, אבל דודי, אני מכיר אותו, ויצא לנו מהצוחח. אז אנשים האלה, צמאי כיסא ופוליטיקה, וזה בסדר. אני חולק עליהם על הרבה דברים בדרך, ואני אומר גם את הביקורת כאן, לא מעט על בנט, ואני אומר את זה גם כאן ברעיונות איתו, ואני אומר את זה ברעיונות עם הילד שקד, אבל בין זה, לבין לשבת עם אויבים ותומכי טרור, לא הם, לא הם הרז, ואני חושב שאתה מסכים איתי, אני מסכים ואתה לחלוטין. מכיר לא פחות את האנשים האלה. מסכים לחלוטין, ובהנחה שהחרדים לא יושבים עם ליברמן ולפיד, אין להם ממשלה נקודה. החרדים לא יושבים עם ליברמן ולפיד נקודה. יפה. בטח לא חלקם. ש"ס, בחיים, לא יכולים לשבת. אז סיכמנו. לא יכול, אתה יודע, מי שרוצה לשבת עם החרדים, צריך לומר בפה מלא כמה דברים. אחד, שבת פה לא תיפרץ. שתיים, פה לא יאכלו חזיר במדינה הזאת, מה שליברמן לא מעניין את הסבתא שלו בכלל. פה לא, אתה יודע, חוק הגיוס, אני מזכיר לך, ועוד דברים. אז לא יכול. אז אתה ראית את התוכנית הכלכלית של ליברמן אתמול? אתה ראית? אתה יודע מה הוא רוצה? הוא רוצה לצמצם את הילודה החרדית. זה מה שהוא רוצה. צריך לקחת את האיש הזה ולהעיף אותו מהמדינה, אתה מבין? במקום לעודד ילודה בישראל, לגדול כאן ולפרוח, זו מדינה שיודעת לדאוג לאזרחים שלה אם היא רוצה, אין שום בעיה כלכלית. הבן אדם הזה לצמצם ילודה, אתה יודע מה זה אמירות של... יאיר גולן פעם אמר את זה הפוך, אבל אנחנו מתכוונים לזה. הוא כתב שם שהוא רוצה... לא, לא, רק נדייק. מי ילד חמישי ומעלה, אין קצבאות ילדים. מי שואל את הקקטוס הזה מה לעשות וכמה ללדת? מי הוא בכלל? כלומניק, 30 שנה רק מוכר לוקשים. הפסקונת חברים, אנחנו מיד נחזור עם עוד נושאים מעניינים, וגם אלי ציפורי שלנו, ויציק ישוע ועוד ועוד, מיד. העניין הזה שבא בן אדם ונותן בראש, וכאילו, אבל הוא נראה ככה, יכול לתפוס איזה שהוא יהודי בעולם, שווה הכל, כי לגמרי. אין לדעת איפה הקדוש ברוך הוא יביץ. לגמרי. ברק גרוסברג יספר על המוזיקה שלו שבאה לחבר בין רוק לחסידות הערב ב10:30. טופ רייזר היא החברה היחידה בארץ שמתמחה בטיולי רייזרים של יומיים, מהרי יהודה למדבר יהודה, בנהיגת שטח עצמאית במסלולים אתגריים, עם הכלים המתקדמים ביותר בשוק. הטיולים מותאמים לילדים ומבוגרים, ומבלי להתפשר על בטיחות. אתם מוכנים? טופ רייזר, 0545-280-200. העיניים צורבות, יבשות, סדרת הילוקומוד המסייעת בטיפול ביובש בעיניים. השילוב המוצלח הזה בין היכולת לקבל את הכלים, כשהם יגדלו, ירצו לעשות מה שהם רוצים. מצד שני, גם לקבל את החינוך טוב, לקבל את החינוך היהודי, זה דוגמה לחיים שלנו ביחד. זה סיבה מדוע אנחנו בחרנו בבית ספר שובו. בית הספר שובו, מצוינות וערכים באהבה. מישהו יעשה טעות. אולי הוא. אולי הילדה מימין?
מישהו יעשה טעות. אתה חייב להוריד מהירות. עשרה כמה שפחות, פי שניים סיכוי לחיות. סעו לאט יותר, לא מתים מזה. הדרך לעסק מצליח מתחיל במקום מנצח. קפיטל שיווק נדלן בהנהלת עורך דין אשר אלבז, העוסק מזה כ-30 שנה בייעוץ ושיווק נדלן. מומחה בתחום הלוגיסטיקה, תעשייה ומסחר. יחד נוביל אתכם עד לסיום העסקה. תוך ליווי אישי ומציאת פתרונות יצירתיים ברכישה, מחירה והשכרה. חייגו עכשיו והכירו את המקום המנצח לעסק שלכם. חזרנו חברים, בוקר טוב ישראל, כאן ערוץ 20, אולפנינו בקריות. ארז, בוא נראה קצת עוד סרטונים של שלג. אני אעשה לזה ראשי תיבות אולי, שלג, בוא נראה, שיהיה לנו גם. שיהיה לנו גם שלג, כן. תראה, אנחנו ככה עושים איזה קולאז' קצת מעוד סרטונים שאנחנו מביאים לכם. אז זה רמת הגולן, זה ראינו קודם, עוד מעט אתם תראו עוד קצת גם צפת, אנחנו מכינים לכם ממש לפני זמן קצר. צפת התכסתה לבן ארז הבוקר, ופשוט תענוג לראות את התמונות האלה עוד מעט. אז מה שאנחנו רואים כאן זה רמת הגולן, המקום שאני ואתה עוד מעט אנחנו נסע. הנה, זו צפת. תראה איזה יופי. איזה יופי. העיר הזאת עם כל כך הרבה, אתה יודע, היסטוריה, ארז, היא תופסת לבן הבוקר. מדהים, איזה כיף. תודה לויקי ששלחה לנו את ה... תמונות האלה, אגב, ומוסרים לי שם גורמים בבית החולים, זיו בצפת, שתמונות יפות, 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 אבל הם מקבלים לא מעט מקרים, שתמיד בזמן שלגים של קרסוליים, של אנשים ששוברים רגליים, פשוט להיזהר, זה מפתה מאוד ארז לעשות איזה גליץ', וחז וחלילה אתה נתקע באיזה משהו, אז עם ישראל היקר, קחו בחשבון, גם ירושלמים לקראת השלג, גם בכל מה שקורה בצפון, בשומרון, גוש הציון, שימו לב, להיזהר באמת, כי אומרים לנו גורמי הרפואה שבאמת מסוכן, השלג חלק מאוד, ולפעמים בום, מעקמים איזה רגל, קרסול, במיוחד כשאנחנו לא מיומנים בשלג, וזה לא פשוט. ובמיוחד בנהיגה. נהיגה בוודאי. כמובן שכבישים, אתה יודע שיש עליהם שלג, אז עוצרים את התנועה והכל, אבל כשאין שלג והכביש עם קרח, בדיוק, עוד הרבה יותר מסוכן. הנה הר ברכה הבוקר. כן, קרוב, זה קרוב לתחינה הר ברכה שם, נזכרתי פשוט. אבל תראה איזה יופי הפתיתים האלה יורדים, שם עוד לא נערם, אבל זה מתחיל. וזה גם צפת, כן, צפת. איזה יופי. תאמיני, לא בא לי לשדר יותר, רק להסתכל על זה כל הזמן, לראות את התמונות מרמת הגולן הבוקר, ומצפת, ומהר ברכה, וארצנו, ובהמשך היום חברים, יהיה לנו גם את השלג מירושלים, שזה בכלל, 6 שנים בירושלים לא היה שלג, ואני, אתה יודע, בדיוק לפני 6 שנים, הגעתי לוועידה של איחוד הצלה, במלון ירושלמי, ו5 בבוקר שותפי לחדר מאיר אותי, נפתלי רוטנברג, איש חסד גדול, ואומר לי, בוא, אז טוק טוק, צא רגע לחלון, בוא תראה, אני אומר לו, בוא, בוקר רק נרדמתי, עד שאני נרדם, הרי לוקח לי זמן. הוא אומר, תראה איזה אור בחוץ, ואנחנו יוצאים למרפסת במלון הירושלמי, ורואים הכל לבן. לבן, לבן, לבן. זה לפני 6 שנים, והנה זה... תענוג. על פי כל הסימנים, אין סיכוי כמעט שזה לא יקרה. אז שלג בירושלים זה רק עניין של זמן. זה הגיע היום, והנה, תראה את התמונות, ארז. מדהים. אפשר לדבר על זה שעות.
כן. שעות, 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 מרגיע אותנו מהפוליטיקה. עוד מעט אנחנו נהיה עם איציק ישוע שלנו. הוא מחובר, כן. אז הוא מחובר. איציק, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז, בוקר טוב, ארז. בוקר טוב. אז אצלך, איציק יקר, במרכז מרכז הארץ קר של אגן. ארז, הוא כולו שלך. איציק, בוקר טוב. תשמע, איציק, קודם כל אתמול נעבור ישר במעבר חד מהשלג לכלכלה שלנו. ותשאירו לנו ברקע את התמונות של השלג, זה בסדר, אפילו שאנחנו מדברים כלכלה, כן. כן. קודם כל התפרסם אתמול נתון מדהים, הירידה בתוצר בועז רק 2.4%, בנק ישראל צפה 3.7%, היו תחזיות יותר פסימיות במהלך השנה. אפשר להגיד שכלכלת ישראל ככלכלת מקרו כמעט ולא נפגעה, וכשאתה משווה את זה לעולם, הנתונים מדהימים, כמעט כל מדינות העולם נפגעו הרבה יותר מאיתנו, זה מצד אחד. מצד שני, בועז, וזה אני רוצה גם שאיציק יתייחס לזה, מנכ"ל הקאמרי, אומרים לו, עוד שבוע נפתח את מוסדות התרבות. הוא אומר, רגע, אני לא מוכן. למה אני לא מוכן? העובדים שלי לא התחסנו. תגיד, איפה היית עד היום? אתם צועקים, תפתחו, סוגרים אותנו, אנחנו אחרונים. לא דאגת אפילו לחסן את העובדים שלך לתו הירוק, איציק. כן, מה ניתן עוד לומר? אתה יודע, סיכמת די יפה. יש פער גדול מאוד בין המציאות, בין הנתונים, לבין מה שמראים לנו בתקשורת. הכלכלה הישראלית מאוד יציבה והיא בנויה נכון. היא בנויה נכון, והיא מתעסקת בייצוא שירותים וייצוא טכנולוגיה. ובפועל מה שמראים לנו זה איזשהו צד בכלכלה. נכון, הוא גדול וחשוב, אבל לא, כנראה הוא לא מהותי, הוא לא משפיע על כלל המשק. והתמונות שהראו לנו כל השנה האחרונה, שהכלכלה קורסת, הכלכלה קורסת, אז א', כנראה מי שהציג לנו את התמונות לא מכיר באמת את הכלכלה הישראלית, איך היא בנויה. לראיה, הפירמות, החברות, משיכות לצמוח, לשלם מס חברות, הפגיעה במס החברות, הייתה מינימלית, פחות מ2%. אז הכלכלה הישראלית היא בנויה נכון וטוב. אגב, ארז, מה שעוד עזר למשק הישראלי, וראינו את זה בסוף הסגר הראשון, זה החלט. החלט שהמדינה נכנסה והתערבה על אף כל הביקורת, החלט שמר על הרבה מקומות עבודה. המון ביקורת קיבלה התוכנית הזאת. בסוף, הרבה מקומות עבודה נשמרו בגלל שהמדינה באה והייתה מוכנה לעזור לעסקים בפרק זמן מסוים. אז עם כל הביקורת, המספרים לפחות מראים שבסגר הראשון והשני, נראה תכף מה יהיה בשלישי, החלט כן הצליח. כן, תשמע, אגב, חלט, אתה יודע, שירות התעסוקה מפרסם עכשיו ממש לפני חצי שעה הודעה, באו מאשים את הביטוח הלאומי, יש שם הקרב בין אחד לשני, למה מסתבר ש200,000 איש שאמורים להיות מובטלים, הם מה שנקרא מנותקי קשר מלשכת התעסוקה, זאת אומרת, הם לא הגיבו למיילים ולמסרונים של לשכת התעסוקה ששאלו אותם אם הם חזרו לעבודה או לא, חלק קטן מהם היו בכלל בחול ובילו, אחרים היו בארץ ועבדו באופן רשמי או לא רשמי, וביטוח לאומי ממשיך לשלם להם דמי אבטלה. עכשיו, אנחנו מדברים על 5%, איציק, של מובטלים, שהם כנראה לא מובטלים. זאת אומרת, את כל מספרי האבטלה צריך להקטין בעוד 5%. נכון, נכון. זאת אומרת, גם האבטלה היא לא כזאת נוראה, בסופו של דבר. זה בדיוק גם מה שהיה בפעם הקודמת. זה בדיוק הדבר הזה. כשבאו ואמרו לו מיליון מובטלים, אז לא לקחו בחשבון לצורך הפעם קודם, 500,000 שחזרו, ומתוכם 450,000, בדיוק כמו שהיה, אמרת, התחלק לחצי. זה מצד שני, אבל הנה הבעיה עם החלט. אתה מבין, כשהמדינה מתערבת, המדינה באה ואומרת לאזרחים, אל תעבדו, אני אשלם לכם. מהדבר הזה צריך להיגמל, וכמה שיותר מהר עכשיו, כשנחסן את רוב האוכלוסייה, ושהמשק ייפתח שוב, להפסיק עם החלט. אנשים לא יוצאים לעבוד, כי לא משתלם להם, כי המדינה מחלקת כסף, וזה בדיוק הבעיה. השלב הבא יהיה להפסיק עם החלט, ופה זה דווקא מגיע, כן, הביקורת על תעדי הממשלה ועל ראש הממשלה, להמשיך לחלק עוד כסף. זה יהיה המבחן הבא, להפסיק עם החלט, כי זה אגב דבר קשה, מדינות מתמכרות לחלוקת כסף בחינם. נראה, זה יהיה המבחן של ראש הממשלה. אגב, מה שאמרתם קודם, אורית לוי כאן כותבת, אלה שסיפרו לנו שהכלכלה קורסת, הם גם אותם אלה שסיפרו לנו שבתי החולים שלנו, וכלל מערכת הבריאות שלנו קורסת, והם באו לתקן. וראינו אז פתאום שבכל העולם רואים שמערכת כן. הבריאות שלנו הטובה ביותר. נכון. אגב, בועז ואיציק, מי שאומר מיליון מובטלים, מה שאיציק אמר, מי שאומר מיליון מובטלים, הוא שקרן.
היה נקודה אחת שכמעט הגענו לשם, אבל אנחנו לא במיליון מובטלים, תפסיקו להשחיר את הכלכלה שלנו, אנחנו ב-800,000 נושקים ל-800,000 רגע, ואם היינו מיליון, מה זה משנה? זה קורונה, זה קשור, זה משהו שמישהו עושה בכוונה, זה בריאות. נכון, אבל לוקחים זה איזשהו מספר ענק כדי להפחיד ולהלחיץ, ואנחנו בכלל לא שם. אנחנו בכלל שם. איציק, לגבי החל"ת והאבטלה, אני חושב שברגע שהמוסדות החינוך ייפתחו, ואת יודע, עכשיו חדרי כושר נפתחים, ומסעדות לאט לאט נפתחות, ואירועי תרבות נפתחים, אני חושב שמהר מאוד נרד מתחת לרף שהממשלה אמרה שהיא ממילא מפסיקה לשלם דמי חל"ת ואבטלה, ואז לאנשים לא תהיה ברירה, הם יצטרכו לחזור לעבודה. אבל זה פה קרוב. זה המבחן הגדול, פה זה המבחן הגדול, ופה הביקורת על ראש הממשלה, להמשיך לחלק כסף גם בתוכנית החדשה, קל מאוד. לממן את זה יהיה קשה. תקשיבו, אנחנו, אף אחד מאיתנו לא רוצה אפילו לחשוב ולראות איך יראה תקציב המדינה הבא, כי הוא הולך להיות תקציב מאוד מאוד קשה וכואב. ופה יהיה המבחן של הממשלה לא להתערב בשוק. אגב, ממה שאנחנו מכירים, דווקא נתניהו יחסית מעדיף לא להתערב, לתת השוק לצמוח לבד. דווקא מי שיותר מפחיד אותי זה המפלגות האחרות עם ההצעות שלהם שהמדינה תייצר מקומות עבודה. מדינה לא יודעת לייצר מקומות עבודה. השוק יודע לייצר מקומות עבודה. לכן כל תוכנית שמביא עכשיו כל פוליטיקאי לשנתיים קדימה שהוא ייצר, זה שקר. כי מדינה לא מייצרת מקומות עבודה. איציק ישוע יקירי, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לך על הדברים המעניינים האלה. הפסקונת קצרה ואנחנו מיד חוזרים.